לצערי, פספסה את ההקדמה של אלי ושלי, אבל החלק החשוב יהיה בהקלטה, אז אני מעביר את השרביט לדפנה, ונתחיל. אז בוקר טוב לכולם, נעים מאוד, שמי דפנה, ואני טכנופדגוגית באוניברסיטת חיפה, וכמו שישי אמר, אני בעצם מעבירה את הסדנה הזו, במסגרת סיום השתלמות טכנופדגוגית במיטל. במסגרת עבודתי כאן באוניברסיטה, אני בעצם מלווה מרצים בהמרת או הפקה מחדש של קורסים מתוקשבים, שזה כולל בעצם את כל העבודה כמובן על הפדגוגיה, ודגש כמובן על הרעיון של להפוך את הלמידה מרחוק ללמידה פעילה, דרך שימוש במשאבים הקיימים לנו מתוך מערכת המודל. אוקיי, אני מקווה שכולם נרשמו למודל, כי אתם הולכים בעצם להתנסות היום במודל של מיטל ביצירת פעילויות, זאת אומרת, הסדנה היא גם התנסותית, אז מי שלא נרשם יכול אולי בדקות הקרובות, זה תהליך רישום שלוקח 2-3 דקות. אז הרישום נמצא... זה צריך להיות על המודל של מיטל, או שאפשר לעשות את זה כל אחד על המודל של המוסד שלו? במודל של מיטל עדיף, כי אתם בעצם עובדים בקבוצות, יותר בקבוצות, גם נראה פעילויות שלכם והדגמות שעשיתם, אז אני אשמח אם תוכלו להירשם למודל של מיטל. אני שלחתי את הקישור למודל בצ'אט. דפנה, אולי תעביר למצב יצג במצגת? אני לא במצב הזה. בינתיים גם לגבי המודל, אז מי שמתקשה להירשם במודל, אז דפנה הכינה גם מדריך עם כל השלבים להרשמה, אז ואפשר למצוא אותו בדף הסדנה באתר. אוקיי, עכשיו מצוין. בסדר, ישי? כן. טוב. אז בזמן שאחרונים אולי נרשמים למודל, אנחנו עוברים בעצם לפעילות ראשונה. אם בלמידה פעילה סקינן, אז אני אשמח אם תתחברו למודל של מיטל. מופיע לכם שם בראש המודל, פעילות שנקראת פעילות ראשונה, למידה פעילה במודל. יש לכם הנחיות, ככה זה בעצם נראה במודל. אז אני אשמח אם כולם רגע יעצרו, ייכנסו למודל של מיטל. זה מופיע כאן. בעצם הפעילות הראשונה מתחת ללוח הודעות. ומה את רוצה שנעשה? יש לכם, יש כאן הנחיה. אפשר להיכנס לתוך הפעילות, יש כאן הנחיה, הוסיפו פתקית בלחיצה על פלוס עם תשובתכם לשאלה, למה חשוב לשלב רכיבי למידה פעילה במודל. אז ייכנסו בבקשה לתוך הפעילות. יש לכם גם כאן בפנים את ההנחיה. כל אחד יכול ללחוץ על פלוס, להוסיף פתקית. עם התשובה שלכם לשאלה, למה חשוב לשלב רכיבי למידה פעילה במודל. מי שרוצה להוסיף את השם, יכול ללחוץ כאן דאבל קליק על הכותרת, ובמקום הכותרת לרשום את השם שלו. ניתן כמה דקות להוספת הפתקים, בינתיים מי שעוד לא יתחבר למודל, זה זמן טוב לעשות את זה. משום מה אני לא מצליחה להיכנס למודל שאת פתחת, אני נמצאת שם ואני רואה את השם שלי ולא מצליחה להגיע לפעילות. יכול להיות שהיא סטודנטית, ישי? מי זאת? רגינה? רגינה. רק שנייה, נראה אותך, אני אחפש. טוב, מי שיש לו בעיה שפשוט ידבר איתי ישירות בצ'אט, שנטפל בזה ברקע. רגיל, אני מחפש אותך. מעולה, אז כבר בעצם אנחנו יכולים להתחיל לראות תשובות של עמיתים, למה לעשות שימוש בעצם בלמידה פעילה, בתור מרצה אוהב לגוון, לנסות דברים בהוראה, לגרות ולעורר עניין, גיוון דרכי הוראה, הזדמנות לשילוב מתודולוגיות שונות, עניין, תרומה ללמידה, זיכרון לטווח ארוך.
לוודא המשכיות פעילות בקורס מעבר לשעות הפרונטליות. להוסיף עניין לחיינו. אוקיי, אז אנחנו רואים באמת שחוזרות פה הרבה פעמים המילים גיוון, עניין, סקרנות, קשב. סליחה. זה כבר הצצה לפעילות אפשרית באחד המשאבים של המודל, שנקרא לוח פתקים בעמודות. אנחנו נדבר עליו קצת יותר בהרחבה בהמשך, ואתם גם תתנסו ביצירה של פעילות כזו בקבוצות. אז זה באמת כלי נחמד לפתיחת שיעור, למהלך שיעור, לסגירת שיעור, לעורר דיון בעקבותיו, להציג תשובות שונות לשאלה. אז יש לנו פה בעצם כבר משאב אחד שאפשר להפוך אותו לכלי פעיל. אולי נדבר רגע על, על, השאל, על התשובות שיש לנו? אני רואה שמדברים, יש כאלה שמדברים על, על ליצור מעורבות של הסטודנטים. מתן משחית אומר משהו על זה ש, שיש הרבה כלים שונים שמאפשרים לעשות פעילות למידה, אבל, אבל יש משהו בזה שזה הכל מרוכז באותה פלטפורמה שאנחנו מכירים. מעניין אם אנחנו יכולים כאילו לסווג את ה... זאת אומרת, יש כאלה שמדברים על עניין ועל גיוון, יש כאלה שמדברים על קשב, מוטיבציה. אפשר אולי להגיד כמה מילים על היתרון של השימוש במודל על פני פאדלט, חוץ מזה שזה בתוך המודל, כמו שאמרת. כן. יש... לא שמעתי, סליחה. אם אפשר להגיד כמה מילים על היתרון של השימוש בכלי הזה במודל, מאשר להשתמש בפאדלט או בלוחות אחרים. כן, אז, אז מה, באמת, מה, מה דעתך לעניין הזה? יש פה אפשרות למשל לתת ציון, לתת ניקוד. אני לא התנסיתי עם הכלי של המודל אף פעם, אני משתמש בפאדלט תמיד. גם שם אפשר לתת ציון. כן, אז אבל פה הציון, אם אפשר לתת, הוא ילך ישר ללוח הציונים, הרבה יותר קל ומהר לנקד, וזה מסדר את כל העניין הזה. זה כן, זה לא יציאה לכלי חיצוני. כן. דפנה, באמת אפשר לתת ציון על הפעילות הזאת? לא, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אבל אם כבר העליתם את זה, באמת השימוש ביתרונות במשאבים מתוך המודל, זה שבעצם החיווי של פעילות הסטודנט עוברת ישר למערכת הציונים, זאת אומרת כל התשובות נקלטות, עבר לא עבר, אם זה ציון מספרי וכולי. ספציפית לכלי הזה, השימוש בו כן יכול להעביר חיווי של עבד או לא עבד, זאת אומרת אלה פתקית או לא אלה פתקית, כמובן שזה לא הופך לציון מספרי, כי זה לא משהו שאפשר לקמת אותו. אז החיווי של... איך קוראים לכלי הזה? הוא עבר או לא עבר. קוראים לו לוח פתקים בעמודות. הוא מאפשר, יש לו איזשהו דוח? הוא מאפשר דוח פשוט פעילות של סטודנטים, אלה פתקית או לא אלה פתקית. את יכולה לעבור עכשיו למצב מורה לראות את הדוח, שנראה איך זה נראה? לא יודעת אם זה מופיע פה. השאלה באיזה הרשאות אנחנו נרשמנו לקורס, כי אם אנחנו לא בהרשאת סטודנט, אז את לא תראי אותנו בדוח. לא, מי ש... אנחנו סטודנטים. מי שנרשם בקורס, מי שנרשם בקורס הוא בינתיים בהרשאת סטודנט, עוד מעט אנחנו נעביר אתכם להרשאת מרצה, אבל כמו שאני רואה פה יש איזשהו בלבול, כי באמת צריך לעשות שני שלבים, צריך קודם להירשם למודל עצמו, לשרת, אם אף פעם לא השתתפתם בקורס או בסדנה של מיטל, ואז להירשם לקורס עצמו עם הקוד שכתבתי בצ'אט. Okay? אז... דפנה, אולי זה בגלגל השיניים משמאל למעלה?
יכול להיות, זה המודל של מיטל, זה לא המודל שאני רגילה, אבל כנראה... לא, דווקא, אוקיי, לא, התכוונתי לגלגל, זהו. כנראה ביומני המעקב יראו את זה. בדיוק, כן, יומני המעקב, גלגל שיניים עליון. ניהול הקורס, תיכנסי בגלגל שיניים למעלה לניהול הקורס, לא פה, פה את לא תראו. גם פה אפשר לקבל בעצם חיווי, אבל איפה בניהול הקורס? כן, ואז תיכנסי לגלגל פעילות. תנאים להשלמת פעילות. תנאים לדוח השתתפות לימודים. צריך דוח מעקב השלמה. אתה צריך להפעיל פה מעקב השלמה. כן, זה רק במידה והופעל מעקב השלמה. כן, הוא זמין. אוקיי, אני מציע שבאמת... כן, אני לא אתעכב על זה, עכשיו זה גם, אני פשוט... תודה. אני עובדת, אבל בגדול, אז כן, אז הוא מעביר חיווי של הילה פתקית או לא הילה פתקית. אופציה נוספת, אני לא אתעכב על זה עכשיו, כי זה גם לוקח עוד כמה דקות, אבל הייתי יכולה למשל לסווג פה את הפתקיות בהתאם לתוכן שלכם ולתת להם כותרות, למשל, במקום כאן, אז לרכז כאן את הפתקיות של יצירת... יצירת עניין ולגירוי למשל, וכאן להכניס את כל הפתקיות שנוגעות לנושא הזה, כאן לדבר כי המודל הוא משאב קיים שיש בו לעשות בו, שאפשר לעשות בו בעצם שימוש הכי נכון באקדמיה, ולהכניס פה את כל הפתקיות, כמו למשל זו, זו מערכת ניהול למידה, חשוב שתאפשר אופציות, המון פלטפורמות, אבל מודל היא מערכת שמותמד בקמפוסים, אז בעצם לסווג את הפתקיות תוך כדי השיעור לפי כותרות. דפנה, כשאת אומרת לסווג, את מתכוונת מראש להגדיר כותרות, או שיש לך אפשרות עכשיו לגרור את הפתקית שלנו בתור בהרשאת מורה? אז גם וגם, כמובן, אני יכולה להגדיר מראש, לפתוח כמה פתקיות שאני רוצה כאן בפלוס, להגדיר מראש כותרות, אם אני רוצה שלמשל תכתבו כאן יתרונות, חסרונות, רעיונות לפעילויות וכולי, להגדיר מראש וכל אחד יעלה פתקית בהתאם לכותרת, או שאני יכולה עכשיו בעצם ללחוץ על הפלוס של כל פתקית ולהעביר אותה למקום אחר. Move to. אפשר בתור סטודנט גם לעלות תמונות לפה? בוודאי. אז ברגע בעצם שאתם מוסיפים פתקית ולוחצים על הפלוס, כסטודנט אתם יכולים לעלות קישורים ותמונות. זה פלאגין שיש להתקין? זה לא בא כחלק מחבילת המודל הבסיסית, נכון? כן, זה פלאגין נוסף, כן. אוקיי, תודה. אפשר גם לערוך את זה בצורה של מפות חשיבה? לא. או צירי זמן? או שיש בפאדלט? לא, מפות חשיבה, יש רכיב נפרד של מודל של מפות חשיבה. הרכיב הזה הוא יחסית פשוט, שזה גם היתרון וגם החיסרון, זאת אומרת יש לו את המגבלות, מגבלות שלו. אבל זאת אומרת, בסך הכל מאפשר, נכון דפנה, אני יכול בסך הכל לשים פתקיות בעמודות, זאת אומרת, אין לי אפשרות של... קצת מוגבל בעניין הזה, הוא באמת מאפשר קצת פחות או קצת מאשר פדלט, אבל היתרון שלו, שהוא מעביר בעצם את החיווי למודל, ופדלט הוא משהו חיצוני, אם אתה רוצה לראות סטודנט שישתתף, אתה צריך לבדוק. זה עוד יתרון גם, פדלט הוא חשוף ברגע שיש את הקישור, ברגע שזה במודל, זה נשאר במודל. אני חושבת שכן אפשר להגדיר לו רקע כמו שבפדלט, זה לעשות אותו טיפה יותר צבעוני. כן, כן, אפשר לעצב אותו טיפה לבחור צבעים, צבעי פתקיות וצבעי רקע. שתי שאלות, בבקשה. הלאה על דבר כזה. במקרה שלי הוא לא מאפשר, למרות שאני משתמש במודל אצלנו, הוא לא מאפשר לי את החלק של העיפרון. יש לך מושג למה? לא את הגרירה ולא את החלק של העיפרון. והוא כן מאפשר לך יצירת פתקיות? כן. אולי משהו... יש שם משהו בהגדרות? כי אני לא מצאתי משהו בהגדרות. העיפרון זה אומר שאתה יכול לערוך פתקית אחרי שפרסמת אותו. אבל אם אני המרצה ויש לי הרשאות עריכה, או אני אדמין במקרה הזה ויש לי הרשאות עריכה, למה אין לי את העיפרון? אז פה זה באמת עניין שאתה צריך לדבר עם המערכות מידע אצלך. אוקיי, לא, לא, אני המערכות מידע אצלי, אמרתי אולי במקרה משהו יודע, אז נעזוב את זה. ועוד שאלה, למה זה מחייב שלא יהיה קבוצות? מה הכוונה שלא יהיה קבוצות? בהגדרות שלו, כעקרון, רק אם אני מגדיר אין קבוצות, תכנסי להגדרות של הפריט,
רק אם אני מגדיר... הכוונה לתצוגת עמודות. לא, אי אפשר, הרכיב הזה לא עובד ב... אתה מתכוון שאם הגדרת קבוצות בקורס... נכון. כן. הוא לא מאפשר ל... אלא כן אני אעשה הגבלה. אי אפשר לעשות את העבודה, את הפעילות הזאת בקבוצות, זה פעילות שהיא לכל... אוקיי, זה המגבלה, גם הוא לא מאפשר קבוצות נראות, זה לא שהוא לא מאפשר קבוצות נפרדות, גם קבוצות נראות לו. קיצור, זה לא מאפשר עבודה בקבוצות, קיבלתי. יכול להיות שאנחנו טועים פה, זאת אומרת, שוב, אני לא מומחה מספר אחד בעולם בכלי הזה, אבל אני יכול להעיד שאני משתמש בו ונהנה ממנו. אתה יכול לפתוח לוח ובעצם כל כותרת להגדיר לקבוצה, זאת אומרת, משה חיים, דנה... תמיד אפשר, תמיד אפשר לעקוף את זה, גם על ידי הגבלות, אתה יכול לפתוח פריט ולשים מגבלה לקבוצה, תמיד אפשר לעקוף את זה, אבל לא הבנתי למה, אבל הכל טוב, הוא הסביר לי מספיק. טוב, תודה רבה. מה שמעניין פה אגב, שבאמת דרך העבודה עם הפריט, אז אנחנו, כאילו יש פה... הרבה אנשים שיש להם איזשהו ידע רלוונטי, וככה אנחנו דרך הדיון לומדים מכולם, שזה עוד יתרון אולי של למידה פעילה, ונחזור לזה בהמשך מן הסתם. כמה פתקים יכול משתמש אחד לעלות? אפשר לעשות איזושהי מגבלה? אפשר לעשות הגבלה, כן, יש בהגדרות הגבלה. אוקיי. לא, בעצם, אבל דפנה, את בהמשך מדברת בפירוש. נכון, נכון, כן. אנחנו נקצר את ההסבר בהמשך בעקבות עכשיו, אבל כן, אנחנו קצת נדבר עוד על היתרונות והחסרונות שלו ורעיונות לשימוש, וגם אתם תיצרו פעילות בכלי. טוב. אני משותף מלא, ישי? סליחה? המצגת משותפת במלואה? כן. ותוך כדי זה אני כבר מעביר את כולם לתפקיד של מורה בקורס, כי בהמשך... תכף יוצרים פעילות, בסדר. אוקיי. טוב. אז קצת על מה בתוכנית היום. בעצם את הנקודה הראשונה כבר ביצענו, התנסינו בחוויית למידה פעילה, לוח פתקים, נדבר בהמשך, כמו שאמרתי, קצת על היתרונות, חסרונות ועוד רעיונות לשימוש. נפתח בקצת סקירה תיאורטית מה זה בעצם למידה פעילה ו... האם היא באמת מביאה לאיזשהם שינוי בהישגים. נדבר קצת על לוח הרכיבים, שאני מדברת על לוח הרכיבים, הכוונה ללוח המשאבים והפעילויות במודל. נתנסה ביצירת פעילות של לוח הפתקים, כמו שאמרתי. נראה קצת דוגמאות לשימוש של למידה פעילה בכמה סוגים של רכיבים. נתנסה ביצירת פעילות מתוך רכיב H5P, ובסוף זמן לסיכום הסדנה ושאלות מרצים. אוקיי. בסדר. אז קצת ככה כמה ציטוטים מתוך כל מיני מאמרים המדברים בכלל על מהי למידה פעילה. בעצם שאנחנו מתחילים לעבוד עם מרצים, מי שבתפקידי הטכנופדגוגים והמלווים של המרצים, חשוב להבהיר להם מה אומר המושג הזה. אז בעצם כל הציטוטים מדברים כאן על איזושהי השתתפות פעילה שהסטודנט ממלא תפקיד משמעותי בלמידה. לא רק כהקשבה פסיבית, הסטודנטים מעורבים בתהליך הלמידה, כולל עבודת צוות, למידת עמיתים, ותפקידנו בעצם ליצור שיטות הוראה שמתרבנות את התלמידים להיות שותפים פעילים, שיגרמו להם ויעזרו להם בעצם להבנות ידע חדש שישמר גם לאורך זמן. מדברים פה גם על התמודדות עם מטלות משמעותיות, אינטראקציה עם לומדים נוספים, אינטראקציה עם החומר. סליחה על הכל המצונן, אני קצת מקורא. אוקיי, אז הרבה מרצים שואלים אותי באמת, מה ההבדל? יש איזשהם הוכחות שלמידה פעילה משפרת ציונים, מגבירה את הביצועים, אז בהחלט כן, אנחנו יכולים לראות פה בגרף שמתייחס בעצם לשתי הנקודות הראשונות, שבהוראה, לפי מחקר שנעשה, בהוראה מסורתית, סבירות לחשל בביצועים, גבוהה פי 1.5 מהוראה דרך למידה פעילה, אנחנו רואים שיפור בהישגים במבחנים והערכות שונות, שלמידה פעילה בעצם הייתה משולבת. מחקרים נוספים מראים שלמידה פעילה מצמצמת פערי הישגים אצל סטודנטים, גם במקצועות המדעיים, טכנולוגיה, הנדסה ומתמטיקה, ונמצא כי בממוצע למידה פעילה באמת מפחיתה פערי הישגים בציוני מבחנים, בהצלחות במבחנים, והנקודה התחתונה היא כי באמת חשוב להשקיע זמן עיקר בלמידה פעילה, באיזשהו מחקר שנעשה ראו הבדל בין כיתות שעסקו באופן אינטנסיבי בלמידה פעילה, בעצם השיגו את ההישגים הטובים האלה וצמצום פערים. אוקיי.
אנחנו חוזרים עכשיו למודל, אני אשמח שתענו שם על שתי שאלות, יש שאלון שנקרא פעילות 2, שאלון פעילויות ומשאבי מודל, יש לכם כאן שאלות, אם אתם עדיין, אני לא יודעת אם אתם בתור סטודנטים עדיין יכולים לענות, פשוט אישה יחשוב מחליף אתכם, או אם אתם מרצים, אם אתם סטודנטים תוכלו לענות כרגיל, אם אתם מרצים, אז בתוך הפעילות תצטרכו לעבור בגלגל השיניים לתצוגה מקדימה, כדי שתוכלו בעצם לענות על השאלון. אז אנחנו נעבור רגע למודל. ואנחנו עכשיו, אתם יכולים לראות אצלי במסך, פעילות 2, שאלון פעילות ומשאבי מודל. נשמח שתיכנסו לענות. כולנו עדיין סטודנטים. ומצאתי פתרון לשאלה של מה שאמרתי קודם, זה בגלל העריכה. זאת אומרת, הצורה החיצונית, הממשק של הממשק הגרפי. פתרון למה? לזה שלא היה לך אפשרות עריכה? לזה שלא היה הסימן של הפלוס כעיקרון, דאבל קליק במקרה שלי מופיע אחרי זה וכו'. הממשק קצת שונה, זה הכל. אוקיי, בסדר. אז מי שסטודנט יכול להיכנס לענות, ומי שמרצה צריך ללחוץ על גלגל השיניים, כמו שאני מראה לכם, ואת תצוגה מקדימה, ואז בעצם תוכלו לענות על השאלות, למטה על הגש. וואי, הוא נראה הרבה יותר טוב מהגרסה שיש אצלנו. הם העבירו פה כנראה איזשהו... עבר פה מעצב. איזה ערכת נושא זאת? של המודל? כן. ישי, אתה יודע לענות? ישי, אתה יודע להגיד איזה ערכת נושא זאת? איזה ערכת נושא? של המודל. כן, לא, אני לא זוכר בעל פה. יחידת מבוא. אפשר לראות את זה בגלגלי השיניים, הגדרות הקורס, סביר להניח. כן, אני חייב להודות שאני כרגע נאבק עם להעביר את כולם לסטודנט, נתקעתי פה בזה, זה היה טכני. אז אני קצת מתעסק עם זה ומשאיר את דפנה פה. רגע. נראה לי שזה פורצון, לא? לא, זה מודל 4 ומעלה, וב-4 ומעלה אין פורצון. כן, יש משהו דומה, אבל learn all, אבל זה לא פורצון בהכרח. אין פורצון במודל 4. כן, כן, יש learn all שדומה מאוד, אבל זה לא. איך קוראים לה המקביל שלו? learn all, כמו למידה עם R בסוף. ואתה ממליץ עליו? אנחנו נענקים כרגע סביב זה, אבל כן, הוא הכי טוב לנו. אני גם מאפשר נוספים, הם יכולים לבחור ערכות עיצוב, לבחיר אותם. אוקיי, אז אנחנו יכולים לראות כאן קצת את החיווי תשובות שלכם מתוך השאלון. בכמה סוגי פעילויות משאבים במודל עשית שימוש, אז אנחנו רואים שחמישה אנשים כמעט ולא, חמישה אנשים ברובם, וכמחצית. זאת אומרת, יש כאלה שלא עשו שימוש בכלל ברכיבי המודל. האם השימוש במודל מצדכם נעשה בעיקר להעברת תוכן? 63% פעילויות למידה פעילה, תקשורת עם סטודנטים, 75%. במידה ועשית שימוש במשאבי המודל עבור למידה פעילה, במה עשיתם שימוש? אנחנו רואים בדיונים, יש פה שימוש ופעילות אינטראקטיבית. אוקיי, אז השאלון הזה בעצם עוזר לי קצת להבין גם מי נמצא כאן ומה מידת הפעילות שעשיתם במודל, כמה אתם מכירים אותו. אני רואה שיש כאלה שבעצם לא השתמשו, לא עשו שימוש במשאבים, חמישה אנשים. וזו פעילות גם שיכולה לשמש לנו בעצם במהלך, לפתיחת שיעור. אני רוצה עכשיו ללמד נושא חדש, אני יכול להעביר איזשהו שאלון של אישור קו, לדעת מי הסטודנטים שנמצאים עכשיו מולי, לפתוח את השיעור בשאלון, ובהתאם לכך, לנווט את השיעור. אוקיי, ישי, אתה רוצה להוסיף כאן משהו? אתה בטכני, בסדר. אני נאבק פה עם הצד הטכני, מצטער, אז זהו. בסדר. טוב. אז אנחנו חוזרים למצגת. אוקיי. אז קצת העליתם באמת את הנקודות כאן בשאלה הראשונה של למה חשוב בעצם ליצור למידה פעילה במודל.
אז למה באמת חשוב להכיר? אז כמו שחלקכם כתבתם, הכלים האלה הם זמינים לכל, בעצם מוסדות הלימוד עושים שימוש במודל, כל המשאבים האלה קיימים שם, ולמה לא בעצם? כמובן לגיוון בהוראה, מסייע ביישום התוכן, כפי שכתבתם גם בפתקיות, הגברת מעורבות הסטודנטים, שאנחנו משתמשים בגיוון במשאבים, אנחנו מסייעים לקיום אינטראקציות עם החומר הנלמד של סטודנט עם החומר, של המרצה עם הסטודנטים, סטודנטים מול סטודנטים, למידת עמיתים. הפעילויות האלה, בעיקר בלמידה מרחוק, בעצם מאפשרות הערכה מהצוות לסטודנט ולמרצה. זאת אומרת, אני לא חייב לחכות לסיום הקורס כדי לעשות את המבחן המסכם. כל, בעצם לאורך כל הלמידה, כל שיעור, אני יכול לתת איזשהו תרגיל שייתן חיווי לסטודנט, האם הבנתי את השיעור, לא הבנתי את השיעור, איפה אני נמצא, וכך גם למרצה, חיווי מה המצב הסטודנטים. והנקודה הכי חשובה שממנה אנחנו יוצאים פה לעבודה בעצם באוניברסיטה, סיוע במימוש מטרות ההוראה. שמרצים מגיעים אליי בעצם וחושבים, אוקיי, יש לי את החומר הזה, איך הכי נכון להעביר אותו? אנחנו מתמקדים קודם כל במטרות, מה המטרות שלך, מה היית רוצה שהסטודנט ידע בסוף השיעור, עם איזה כלים היית רוצה שהסטודנט יצא, ומתוך המטרות האלו אנחנו בעצם עושים את ההתאמה לאיזה כלי הכי נכון להעביר את אותו תוכן. אוקיי, אנחנו עוברים עכשיו להתנסות בחדרים, בתקווה שישי סיים להפוך אתכם למרצים, תכף נבדוק. אוקיי, אז התנסינו בעצם בהתחלה, כל אחד הוסיף פתקית, עכשיו אתם בעצם הולכים למצוא פעילות כזו משלכם. אני לא יכול לשנות אף אחד. אף אחד? לא. אוקיי, תכף נראה. אני בינתיים מסביר, מקווה שזה ייפטר. אוקיי. שנייה, הסיבה שאתה לא יכול לעשות זה שאין לך מנג'ר, יש לך רק הגדרה של טיצ'ר, וטיצ'ר אתה לא יכול לתת הגדרות של טיצ'ר. לא, אני קודם... אתה צריך הגדרה של מנג'ר. אני קודם, אני כן שייכתי אנשים, אבל עכשיו, יכול להיות שבגלל שכולם מחוברים אני לא יכול. לא, לא, ברגע שאתה טיצ'ר אתה לא יכול לתת הרשאה של טיצ'ר למישהו אחר. אני כבר נתתי הרשאה של טיצ'ר לדפנה. אפשר לעשות את זה. כן, אז זה לא זה, אבל יכול להיות שזה בגלל שכולם מחוברים, אז הוא לא נותן לי. יכול להיות שצריך שכולם יתנתקו מהמודל, ואז... לא, ישי, זה לא קשור. לא. יכול להיות שיש לך הרשאה לתת טיצ'ר, אבל לא לשנות תפקיד מסטודנט לטיצ'ר, זה גם אפשרות. גם ניסיתי להוסיף, ולא... אני אומר, אנחנו... תרגלנו את זה קודם, ובאמת אני הוספתי אנשים, אבל עכשיו משום מה הוא לא נתן לי... אם אתה לי ברשימת משתתפים... אני יצאתי מהמודל, אם אתה רוצה לבדוק עליי. אני יצאתי מהמודל. הכנסתי ויצאתי עדיין אותו דבר. ישי, תנסה לבדוק על יואב גז. אם אתה יכול לשנות אותו, הוא יצא מהמודל. הנה, גם אני. ארוע. יצאתי, נכנסתי, לא עזר, עכשיו אני עוד פעם מתנתק מהמודל. לא, קודם כל הוא מראה לי את כולם עדיין כפעיל, אנחנו יכולים אולי בכלל לצאת מהקורס ואז תשנו את המנגנון רישום לרישום בהרשאה של מורה וניכנס שוב, נרשם שוב? אולי פשוט תדגימו אתם בשיתוף מסך ונוכל להמשיך הלאה. כן, אבל אנחנו רצינו לאפשר התנסות, זה העניין, שרצינו לאפשר לכם לבנות בעצמכם. אנחנו יכולים לעשות את זה במודלים שלנו. כן, כל אחד במודל שלנו. אז אוקיי, אז באמת אולי נעשה את זה ככה, שכל אחד... השאלה היא, כי כאמור למשל הרכיב הזה של... לא לכולם יש אותו, כן? שנייה, אנחנו מנסים למצוא פה מישהו. עכשיו מישהו כתב שמי שעבר לגרסה 4 במודל, אז הפלאגין הזה לא קיים. אז זה גם בעיה שאולי צריך להתייחס אליה. זה פלאגין שלא תומך בגרסה 4, הוא עד 3.9. מישהו יודע אם יש תחליף של פלאגין אחר לגרסה 4? לי לא ידוע. חבל. לא, בינתיים, שוב, גם אלה שיצאו מופיעים מציג כפעילים, ויכול להיות ש... מיקי? יואב,
אולי מירו יכול לעזור. טוב, דפנה, אני מציע שנתחיל, שנתקדם, ומי שיכול לעשות את זה במודל שלו יעשה, ונקווה שבכל חדר יהיה לפחות מישהו שיש לו גישה למודל שיוכל לעשות את זה. אוקיי, אז אני אכניס יותר אנשים בחדרים. אני בינתיים אמשיך לנסות לפתור פה את הבעיה הטכנית. בסדר, אני אכניס אולי יותר אנשים לחדרים כדי לאפשר את ה... רגע, בוא נראה. מה אנחנו אמורים לעשות בחדרים? כן, שנייה, אני מסבירה. אוקיי. טוב, אז אני מחלקת אתכם עכשיו בעצם לחדרים בזום. כל חדר יהיה לו מספר. בעצם אחד מחברי הקבוצה, או כולכם ביחד יכולים לחשוב על איזשהו קורס שלימדתם, נושא, איזשהו רעיון שאפשר בעצם להוציא אותו לפועל באמצעות הכלי של לוח פתקים בעמודות, כמו שהתנסינו בתחילת השיעור. המטרה היא שכל אחד יעלה לחדר, זאת אומרת, יש לכם בתוך המודל, אני לא יודעת אם אתם יכולים לעשות את זה במודל, אבל לפי המספר חדר שאתם מקבלים בזום, זאת אומרת, אם אתם חדר אחת, אתם צריכים להיכנס לחדר אחת במודל, במצב עריכה, כמובן, ולהוסיף את הפעילות, הוספת משאב בפעילות של לוח פתקים בעמודות, ובעצם ליצור פעילות. אבל אין לנו שעת עריכה. כן, עכשיו אנחנו מטפלים בזה, אז מה שאפשר לעשות, אני פשוט אחלק אתכם ליותר אנשים בחדרים, כדי שיהיה יותר סיכוי שיהיה שם אנשים שיוכלו לעבוד על המודל שלהם, ואז יוכלו לשתף את זה אולי בתוך החדר. אנחנו ננסה, נראה אם זה עובד. אז בעיקרון אתם אמורים להעלות פעילות, ואחר כך מי שירצה יוכל לשתף את הפעילות. במודל של מיטל, שיש לכם גישה אליו, יש כאן, אוקיי, פה. יש פה הדרכה לוח פתקים בעמודות, אז יש לכם פה הנחיות לפעילות לוח פתקים, זה בעצם איזשהו מדריך מצולם קצר, של איך אני מוסיף את הרכיב הזה לתוך המודל. אוקיי? וגם פה הנחיה כתובה. אז תעברו אולי כולכם למודל, רק שתהיו מול ההנחיות. ביחידת המבון, זה נקרא הדרכה לוח פתקים בעמודות. ויש כאן את הסרטון הנחיות. אוקיי, שיהיה פשוט מולכם, יש שם גם את ההנחיות וגם סרטון הדרכה קצר של איך אני מעלה את הרכיב למודל. זה רכיב בסיסי, דומה לרכיבים אחרים, אין... כן, פשוט כן, להעלות כן, אותו, שצריך, זה הגדרות בסיסיות. יש כאלה שלא התנסו, כן, הוא מאוד פשוט, יש כאלה פשוט שלא התנסו. ואגב, אין שם אפשרות דירוג, בהגדרות אין אפשרות לדרג את הפעילות, נגיד לתת ניקוד. דיברנו על זה, שאין אפשרות כן, לתת. כן, נכון. זה רק חיווי של... עשה, לא עשה, או דברים כאלה. כן, בדיוק. אוקיי, בסדר, אז שנייה אני מחלקת אתכם. אנחנו נעבוד בערך רבע שעה, משהו כזה בחדר, אם נראה שצריך יותר או פחות, אני אעבור בין החדרים, אם נראה שצריך יותר או פחות, ואחר כך נשמח שקבוצה או שתיים יציגו את הפעילות שהם יצרו. מי שיש לו מודל שהוא יכול לעבוד עליו, אז אני אשמח אם כבר תכינו אותו, ותבחרו מי מכם בקבוצה עובד על המודל. אוקיי, אז אני מחלקת אתכם עכשיו בחדרים. אוקיי, אז אני עוברת ביניכם וניפגש בערך עוד רבע שעה. טוב, לפני, נתחיל לשוטט בין החדרים. כן. אחד יתחיל מלמעלה, אחד מלמטה. בסדר, אז תגידי את מאיפה את רוצה להתחיל? אני אתחיל מ-12. אוקיי, אז אני מתחיל מ-1. טוב. ביי.
דפנה, אנחנו היינו לבד בחדר. בלי אפשרות לעבוד. גם אני הייתי לבד ויצאתי משם. במיוט. לא, לא במיוט, אני עכשיו מעבירה למיוט. לא, דפנה במיוט. אני מדברת לעצמי, סליחה. אמרתי שאני אנסה להעביר אתכם רגע לחדרים אחרים, שאני רואה שיש שם יותר אנשים. אוקיי, לדעתי עברתי את כולכם. רגע, מה השם שלך? מאריאל? כן, אפרת. אפרת? למה אני לא רואה אותך בחדרים? את בכללי עכשיו. אפרת בחר? כן, לא. אוקיי. אפרת, מה? תוסיף. סליחה. הנה, אוקיי. מעבירה אותך. דפנה, גם אני הייתי לבד בחדר ויצאתי משם. אוקיי, אני מעבירה אותך לחדר אחר. אני הייתי בחדר 8. מה השם שלך? רגינה קפלן. אוקיי. מעבירה אותך, זה לא עובד לי משום מה. זה שולח לך... לא, שלח לי אינביטיישן לחדר 2, אני כבר עוברת, תודה דפנה. עוד מישהו מהקבוצה הכללית להכניס לחדר? מישהו פה שאיתנו? יוסף, אתה לא בחדר להעביר אותך לחדר? כן, בבקשה, אם אפשר. שלחתי לך. ניזהר להעביר אותך לחדר. היי, לא, אני בינתיים האזנה, אני פשוט עושה כל עוד כל מיני דברים במסביב.
היי דפנה. כמה זמן נשאר לנו מהרבע שעה? 8 דקות. אוקיי. אתה יכול לעשות אותי... אוקיי. טוב, בשביל זה באתי לפה כדי לעשות אותך... תודה. אני רואה שיש פה כמה אנשים שהם... כן, גלית מהתמיכה שלנו, אורין, אתה מכיר, ואני לא יודעת. ניזר אמר לי שהוא בינתיים פה בכללי. טוב, אני נורא מתנצל על הפדיחה הזאת, אבל בינתיים אנשים מתנסים במודלים שלהם, אז... כן, יש חדר אחד שהם לא יכולים לעלות את הפתקיות, כי עליהם גם במודל שלהם, אבל הם משתפים רעיונות של מה אפשר לעשות. אוקיי. טוב, אז בעוד 3 דקות נודיע את זה כולם שיש... 5 דקות, כן? אוקיי. טוב. אני אכנס לחדר 2, אני רואה שיש שם הרבה אנשים. אז אני הולך ל5. יוסף, עוד פעם ברחת. סיימנו עם התרגיל. עשינו את כל התרגיל וכולם יצאו. אז אני יצאתי גם. היי, דפנה? אנחנו בחדר עוד הפעם? לא, נראה לי שדפנה הלכה לך לחדרים, אנחנו פה. פעילת בין החדרים כנראה. זאת אומרת, זו הייתה הזדמנות ללכת לשירותים. טוב, אני רואה שהרוב מתחילים לחזור, ואני אשלח להם הודעה בחדרים שאנחנו 2 דקות חוזרים למליאה. כן, סיימנו עם התרגיל, נראה לי, אז... אוקיי, כתבתי לכולם בחדרים שעוד דקה נחזור למליאה. טוב, אישי, אני מחזירה את כולם. אתה על השטק. לא אמרת שיש 8 דקות? כן, אבל נכנסתי לחדרים, אני רואה שהם כבר אחרי הפעילות. הבנתי, אוקיי. מדסקסים בעניינים חשובים אחרים, אבל אפשר לחזור. בסדר. אז נחזור. אוקיי. אז עוד 60 שניות הם חוזרים. אני רואה שאנשים מתחילים לחזור. זה
אוקיי, נראה שכולם חוזרים. טוב, אז שלום. למה החזרתם אותנו? היה נחמד, אני צוחק. כן, ראיתי שנהניתם בחדרים, לא היה לי נעים, אבל show must go on. תחליפו טלפונים. אבל דפנה, הבעיה שהיה נחמד בחדרים, אבל הבעיה לא הצלחנו להיכנס למה שאנחנו צריכים להיכנס. אני יודעת, היה איזשהו עניין עם המודל שאתם בתפקיד סטודנט ולא הצלחנו להעביר אתכם לתפקיד של מורה כדי ליצור פעילות. בכל מקרה יש לכם מדריך ליצירת פעילות, גם התנסינו, התנסיתם אתם בעצם בעלת פתקיות, חדר שרוצה לשתף מהפעילות שלו, ראיתי חדר 2, יצרתם איזושהי פעילות, משנה בחדר 2, אתם רוצים לשתף איתנו את הרעיון? נכון, אבל שאין הרשאה לשנות. חדר 2, רוצים לשתף פעילות או חדר אחר שיצר פעילות? רעיון לפעילות שעלה לכם בחדרים. אני יכולה להציג, אנחנו חדר 4. עלה רעיון של עמית, ליצור איזושהי פעילות של מיון של אגרגטים, ובעצם ליצור עמודות שהתלמידים יוסיפו פתקיות עם הסוגי אגרגטים שונים, ואז הוא כמורה ימיין אותן בעצם לפי סוגים. אז קצת שיחקנו האמת, לא המשכנו עם הנרטיב הזה עד הסוף, אבל זה בעיקר היה למשחק. ומה שבעיקר לחדש זה דברים שראינו שאלף הסטודנטים יכולים גם, אפשר להגדיר שהם יכולים להוסיף עמודות או להוסיף פתקיות, אבל הם יכולים לשנות את המיקום רק של הפתקיות שהם יצרו. ולפעמים זה קצת משבש את הסדר, כי הם יכולים לשנות רק את שלהם. אז אם יש פתקיות של אנשים אחרים, הם לא יכולים לשנות אותן, ואז זה יוצר איזשהו בלבול. ולגבי דירוגים, אני יודעת שעלתה פה שאלה כשהיינו במליאה מקודם, אז כן, אפשר לייצר דירוגים. סטודנט יכול ללחוץ על הכוכב, ואז המודל שואל האם הוא בטוח, זה אישור, ובעצם נוצר פה מין כוכב, ויש... אפשר, לא יודעת, כמה סטודנטים יכולים לדרג. צריך רק לשים לב שהמילה דירוג במודל, השימוש הרגיל שלה זה ציונים. פה הם משתמשים במילה דירוג לצורך לדרג כמו בספר חוקים. פופולריות כזו. מראשון שן, כן, בדיוק. צריך לשים לב להבדל הזה. כן, עוד לא, אני מודה שעוד לא הגענו לשלב של בכלל להסתכל על הדירוגים האלו בהקשר של ציונים, או איך, לראות איך זה נראה בדוח ציונים, אני אכנס אולי אחר כך. אבל כן, אתה צודק, אני מסכימה, יכול להיות שזה ברמה השטחית הזו. אבל סך הכל בהסתכלות הכללית זה נראה נחמד, מצד הסטודנט, מצד המרצה הוא יכול לשנות את המיקום של הפתקיות לאן שירצה, אם זה ברמת עמודות ואם זה ברמת כל עמודה. אפשר לשנות את הרקע, אפשר להגדיר שהפרסומים יהיו עד תאריך ושעה מסוימים, שזה נחמד, וזהו, בערך. זה יפה, רעיון יפה. אפשר גם לתת לסטודנטים לתת כותרות לסוגים השונים, ובעצם הם יוצרים בעצמם איזשהו מיון, זאת אומרת שהמרצה מעלה את התמונות והם נותנים כותרות בהתאם. אז אפשר באמת לקחת את זה לעוד כמה כיוונים. רעיון מקסים עם התמונות, זה באמת ככה חזותית גם יותר נחמד. אוקיי, תודה על השיתוף. יש עוד מישהו שרוצה לשתף מהקבוצות? דפנה, באחד החדרים התחיל דיון על באמת שמי שבמודל, נדמה לי נטה, אולי זה את דיברת על השילוב של פאדלט אצלכם, נכון? זה היית את? או שמישהו אחר? כן, אצלנו אנחנו משלבים, יש לנו פאדלט, יש לנו חשבון כלל ארגוני כזה של פאדלט. אני סליחה, כי לא הייתי לרגע בתוך הדיון שלכם, הייתי צריכה לעשות איזה משהו. מה השאלה? סליחה, ישי. כן, לא, השאלה, דיברנו על זה שבאמת במודל 4 אי אפשר להשתמש, אין את הרכיב הזה, ואז אמרו, טוב, אי אפשר להשתמש בפאדלט, ואתה זכרת ש... אתם בפאדלט עושים או אמבד או LTI, ודיברת קצת על ההבדל בין שתי האופציות. עכשיו זה כמובן, זה תלוי בזה שיש לכם רישיון מוסדי לפאדלט, ואז
מסיר את כל המגבלות, כי אחרת כל מרצה מוגבל לארבעה לוחות או משהו כזה. נכון, אז יש לנו באמת כמה שנים כבר חשבון ארגוני כזה של פאדלט, שמאפשר גם לסטודנטים ליצור לוחות. המגבלה היא באמת שאם יוצרים פאדלט, יוצרים אותו בתוך החשבון האישי שלהם, ואז מכניסים אותו לתוך המודל, ואז אותו מרצה צריך להכיר את הפונקציה הזאת של embed code, שלא תמיד היא כל כך שקופה להם וברורה להם. חוץ מזה יש לנו גם LTI, עדיין זה, יש את הצורך להכין את זה, וגם שם יש את האתגר של להכניס את זה דרך LTI, שזה לא דבר כל כך ברור. ה-LTI כן נותן דוחות יחסית של מי עשה, מי לא עשה, קצת דומה למה שנותן הדבר הזה, אבל הוא חותך את, את הפאדלט בצורה לא יפה, כלומר אין את הנראות היפה של זה. היתרון כן. של הרכיב הזה, זה שהוא, הרכיב של המודל, זה שהוא באמת נגיש למרצים ליצירה מאוד פשוטה. זאת אומרת, נותנים את הפאדלט, למרות שאולי אסתטית או פונקציונלית הוא יותר נחמד, אבל מבחינת הקלות השימוש למרצה, ברגע שזה רכיב שהוא בתוך מודל, הוא פשוט לוחץ על אוסף פעילות או משאב, בוחר את זה וזהו, וכמה שניות של קונפיגורציה וזה מוכן לעבודה. נכון. אוקיי, תודה. אוקיי, אז אם אין עוד חדר שרוצה לשתף, אנחנו נתקדם. אוקיי, אז אנחנו חוזרים למודל, כמו שאמרתי קודם, קצת לסכם את הרכיב. אוקיי, אז בעצם יצרתי כאן איזשהו סיכום בעקבות ההתנסות, אנחנו יכולים להוסיף פה בעצם גם הדברים שלכם. אז זה גם עוד דוגמה לפעילות וסיכום בעצם של שיעור או איזושהי יחידה. דיברנו כאן על הצעות לשימוש בלוח פתקים בעמודות, למשל להיכרות בין חברי הקורס, למידת עמיתים, יצירת דיון לקראת או בעקבות נושא חדש, שיתופיות ועירוב לומדים. אז זה ככה מבחינת ההצעות שלכם, אתם יכולים להיכנס אם אתם רוצים במודל, לפעילות שנקראת סיכום התנסות רכיב לוח פתקים, ולהוסיף עוד הצעות לשימוש אם יש לכם. קצת יתרונות של הרכיב, שגם על חלקם עברנו, שזו פלטפורמה ללמידה שיתופית, מאפשרת אינטראקציה עם החומר, אפשרות של פרסום די אנונימית, שזה בעצם יתרון, אם יש איזושהי שאלה שאתה צריך להביע בה איזושהי דעה אישית שלך ולא יכולה ליצור איזושהי אינחות, אז אתה יכול לפרסם פה בעצם בלי שהסטודנטים, בלי שמי שבלוח ידע מי פרסם. אם כן רוצים לציין את השם, אז אפשר, כמו שאמרתי, להחליף את שם המפרסם בכותרת, והפעילות מתאימה ללמידה סינכרונית ואסינכרונית. בניגוד לפאדלט, עכשיו הוסיפו קל ופשוט לתפעול ושילוב בקורס. נכון מאוד. לדעתי גם הפאדלט האמת די קל לתפעול, אבל שוב הוא רכיב חיצוני, אז הוא לא נותן לנו את האופציות שהנוחות יותר ושמעבירות את החיווי למודל על השתתפות הסטודנטים. אני הוספתי בפעילויות את הדוגמה שראינו מהפעילות של האגרגטים. מיון לקטגוריות. של לעשות פעילות של מיון לקטגוריות, זאת אומרת סטודנטים מביאים דוגמאות של משהו ואז ממיינים אותם לקטגוריות, אז אני חושב שהיה דוגמה מאוד יפה לפעילות. מעולה, ואני רואה שעוד מישהו גם מוסיף בדיקת הידע הקיים, אז באמת אפשר למשל גם סוג של אישור קו בתחילת שיעור, לשאול שאלה, מה אתם יודעים על הנושא כך וכך, כל אחד מעלה פתקית. מבחינת החסרונות שלו יש בו הגבלת מספר תווים לפתקית, בעוד שלמשל בפאדלט שציינתם יש אפשרות בעצם ללא הגבלת מילים, אז כאן אי אפשר להוסיף בעצם המון תוכן. פעילות ללא חיווי ציון שגם דיברנו שזה בעצם עבר לא עבר ללא ניקוד. ברגע שיש כיתה עם המון סטודנטים וכולם מוסיפים פתקית, אז יש בעצם עומס של פתקיות, התצוגה פחות נוחה, ויכולת הארגון על ידי המורה מוגבלת, וחוויתם בעצמכם. מישהו רוצה להוסיף עוד משהו? יש לי תוספת, כי בדקתי גם אצלי, אי אפשר לשנות את השם של העמודה מצד הסטודנט. ניסיתי גם בהגדרות אצלי וגם אצלכם ככה לנסות לשנות, וזה לא אפשרי. שמעלים פתקית, אבל אפשר לצייר שם כותרת.
נכון, אבל כאילו את שם העמודה, במקום יתרונות וחסרונות, לא הצלחתי להגיע למקום שאפשר לשנות. המרצה יכול לשנות את שם העמודה. או בכלל, מי שיוצא, אם את מאפשרת לסטודנטים ליצור עמודות, אז אני חושב שהם יכולים לשנות את השם של העמודה שהם יצרו. אבל אתה לא יכול, בכלל, אתה לא יכול לערוך עמודה או פתקית שמישהו אחר יצר, נכון? אפשר גם להנחות את הפעילות, שהפעילות יוסיף, תן כותרת לנושא או לתמונה או כולי, ואז כל אחד מוסיף פתקית עם הכותרת. זאת אומרת, קצת לשנות את הסגנון של הפעילות. אוקיי. טוב, אז סיכמנו את ההתנסות. אנחנו תכף נחזור שוב למצגת, ואני אציג לכם את לוח הרכיבים שלנו באוניברסיטה, שבעצם יהיה שם. טוב, אני קורא לכם. אוקיי. אז אם בגוגל תכתבו היחידה להוראה מתוקשבת, אוניברסיטת חיפה, בעצם תגיעו ללוח הרכיבים שלנו. אני אכנס כאן מהקישור. אני אוסיף את הקישור גם בצ'אט. אוקיי, ובעצם יש כאן תמונה של לוח הרכיבים, זה כמובן לוח הרכיבים שלנו, יש לכם יותר או פחות, ובעצם לרובם כאן יש מדריך מצורף, שכל מדריך כולל בעצם מה זה, מה הרכיב הזה עושה, לחלקם מסרטונים, לחלקם איזשהו תיאור כתוב, רציונל פדגוגי, זאת אומרת, מה הרציונל להשתמש בעצם בכלי הזה, המלצות לשימוש, איך נוכל להשתמש בכלי הזה בהוראה שלנו, ואת החלק הטכני של איך אנחנו מוסיפים את הרכיב לתוך הקורס. אז זה לשימושכם ככה שתדעו, באתר של היחידה, וישי מוסיף את זה גם עכשיו למודל. אז בעצם כל מה שנמצא זה נוצר בג'יניאלי, הלוח הזה מי שמכיר, אז כל מי שרוצה לעזר קצת במדריכים, לקבל רעיונות לשימוש, יוכל בעצם להיכנס לאתר שלנו ולקחת מכאן מידע. אוקיי. אז עכשיו נראה כמה דוגמאות לפעילויות ברכיבים. אוקיי. אז אספתי כאן בעצם כמה רכיבים שהם קצת יותר בשימוש אצלנו, ויצרתי פעילויות, ובעצם מתחת לכל אחד כתבתי כמה דוגמאות של מה אפשר לעשות עם אותו רכיב. אז אנחנו נעבור על כמה דוגמאות. רכיב הראשון, דף תוכן מעוצב, הוא מאפשר למרצה לעצב בעצם תוכן, אפשר לעצב שיעור שלם בתוך דף התוכן הזה, עם שימוש בהטמעות של קטעי מדיה, סרטונים, קישורים וכולי, גם טקסטים, ללא צורך בתכנות. אז העבודה בו היא מאוד פשוטה. אני רוצה להראות לכם דוגמה לשיעור, השיעור סתם בנושא של היכרות עם רכיבי מודל, זה בעצם שיעור שלם שבנוי כולו בתוך דף התוכן המעוצב. זה מסודר מאוד ברור. שלום לכולם, יכנסו לקישור הבא לצפייה בסרטון היכרות. יש כאן סרטון היכרות שהתמתי מתוך ההדרכה של המודל, היכרות עם סביבת המודל. אחרי שהם צופים בסרטון, התמתי כאן שאלה מתוך H5P שתכף נכיר אותו. והם צריכים לענות על שאלה מתוך הסרטון, סביבת מודל מאפשרת, זה שאלת רב ברירה. אני יכול לסמן כאן את האופציות. כמובן כותב לי לנסות שוב, להציג פתרונות. עוברים הלאה, הקישור הבא יציג בפניכם את רשימת הרכיבים הפתוחים בפני המרצים. אוקיי, זה בעצם הקישור לאתר היחידה שהראיתי לכם, ללוח הרכיבים והמדריכים. אז הוספתי כאן קישור, הם יכולים להיכנס ללוח הרכיבים. יש כאן איזושהי תמונה סתם בשביל הרעיון של מה אפשר לשלב. ולבסוף איזשהו סיכום, תרגלו את הנלמד. כתובת שם רכיב המודל המתאים לפעולה שמאפשר. זה גם פעילות מתוך H5P שהתמתי. פעילות של תשובה קצרה, אם רושמים תשובה קצרה, בעצם איזה פעולה מאפשר רכיב זה. אוקיי, וככה בעצם עוברים בשאלות, זה למשל של היכרות עם רכיבים. אז זה שיעור שלם שכולו מוטמע בתור דף תוכן מוצב. דפנה, את יכולה להגיד כמה מילים על היתרון של זה אל מול הבנייה של כל הפעילות הזאת בתוך H5P? כלומר, יש שם אפשרות של כמו אינטראקטיב בוק כזה. האם יש יתרונות לשימוש בדף כזה נגלל או... יש יתרונות. האינטראקטיב בוק, הייתי עושה בו שימוש קצת אחר לאיזשהו נושא שהוא מחולק להמון תתי נושאים, כי הוא באמת מחולק כמו חוצצים שכאלו.
האינטראקטיב בוק הוא לא תמיד, לפחות בגרסה שיש לנו, תומך בעברית בצורה המלאה, לפעמים הדברים שם זזים שמאלה, משמאל לימין. לא, את מדברת על מה שנקרא שיעור מסתעף, אני חושב שהשאלה הייתה לגבי H5P. לא, היא מדברת על H5P. כן, על H5P. אגב, אני רואה שאתם משתמשים גם בגרסה הישנה של H5P, במקביל החדשה, השחורה אל מול הכחולה. הכחולה פשוט שם, אני לא יודעת למה היא שם, אבל אנחנו עושים שימוש... אי אפשר לחבוט אותה, כן. אוקיי, אבל זה מעניין אחר כך לשמוע כמה מילים על השחורה אל מול הכחולה, אצלכם בשימוש, זה משהו שהוא גם אצלנו. אני יכול להגיד אבל על דף תוכן מעוצב, שזה בעיניי הרבה יותר פשוט ומיידי לערוך תוכן ברכיב הזה, זה כמו לערוך מסמך וורד, או כאילו זה פשוט מאוד נגיש ופשוט, שהרבה מרצים יעססו להיכנס לעבודה ב-H5P, שזה קצת יותר מורכב, לא מאוד, אבל קצת יותר. Okay, אני לא יודע אם אתה מסכים איתי, יכול להיות ש... אני מסכים במובן מסוים, כן. אני מסכים איתך, הפשטות של השימוש בדף תוכן מעוצב היא אכן קלה יותר, H5P מורכב יותר, אבל אולי הבנפיט של H5P בריכוז של חלק מן הדברים הוא גדול יותר, אבל זה פתוח לדיון כמובן. אין ספק ש-H5P יוצר ממשק יותר עשיר, כן? אבל כשאני רוצה לבנות דף, באמת דף תוכן שיש פה קצת טקסט, קצת תמונות, אולי משהו אינטראקטיבי, אז אני עושה את זה בכמה דקות בדף תוכן. בזה אני מסכים. ואני אישית פחות אוהבת להשתמש בספר ב-H5P, בגלל הסיבה שהוא לא תומך בעברית באופן מלא, לפחות שוב בגרסה שיש אצלנו. אולי תגיד שאצלך זה אחרת, אבל אצלנו זה לא... לא, לא, גם אצלנו, אנחנו משתמשים ברכיב השחור בגלל סוגיות כאלה ואחרות, למרות שהכחול הוא כמובן המוטמע והחדש יותר, תואם גרסה והכל, אבל סוגיות עברית עם H5P הן סוגיות כאובות, גם אצלנו זה לא עובד בצורה אופטימלית. חיים עם זה, אנחנו עם שפה זניחה יחסית בעולם. אוקיי. טוב. הרכיב הבא הוא רכיב הפורום, אז רכיב הפורום באמת אפשר לעשות בו את הדיון היבש, להעלות איזושהי שאלה לדיון, וכל אחד צריך להגיב, אבל בעצם יש כמה סוגי פורום שאולי לא כולם יודעים ומשתמשים, פורום למשל ששאלה תגובה, פורום בתצורה של בלוג, אז אפשר באמת להשתמש בפורום למטרות שונות, כמובן ללמידת עמיתים, אינטראקציה בין הלומדים סביב התוכן, יצרתי כאן איזושהי דוגמה, אוקיי, איזשהו, בחרתי בפורום בלוג, בעצם כל אחד יכול לפתוח כמה דיונים שהוא רוצה, הם צריכים לקרוא איזשהו מאמר על יעדי ה-SDG, כל סטודנט צריך לבחור יעד שטרם נבחר, לעלות לדיון קושי מהותי בהשגתו, אז הם צריכים לקרוא איזשהו מאמר, לעלות לדיון, כל סטודנט בעצם פותח איזשהו דיון, אחר שהוא מפרסם את הדיון הוא צריך להגיב לסטודנט אחר על הדיון שלו, ואז נוצר בעצם שיח, למידת עמיתים, ומעורבות פעילה שלהם עם החומר. זאת אומרת, כל אחד מתמקד באיזשהו נושא מתוך המאמר, מפרסם אותו, והם לומדים תוך כדי הקריאה והתגובות אחד של השני. אוקיי. שאלת סקר. אז דוגמה לשימוש בשאלת בחירה או סקר. למשל לשאול בסוף שיעור, האם חומר שיעור היה ברור לכם לעשות איזשהו סקר קצר, האם הייתי צריך לחזור על נושא מסוים. זה בעצם מאפשר למרצים לשאול איזו שאלת רב ברירה, שמורכבת ממספר תשובות אפשריות. אז סקר מהיר בתחילת השיעור, כמו שעשינו כאן בעצם איזשהו שיעור קו, כמה השתמשו ברכיבים, באיזו מידה השתמשתם ברכיבים, איך השתמשתם ברכיבים. ניתן להשתמש בזה גם לתיאום זמני פגישות עם המרצים או בין סטודנטים, לפרסם ימים, כל אחד בוחר, ניתן לסמן, זה נותן איזשהו חיווי. שיעור מסתעף בשאלות. השיעור מסתעף בשאלות זה בעצם שיעור שהוא טוב לפירוק תוכן גדול, פירוק תוכן שהוא קצת יותר מורכב, הוא בעצם מתנה את ההתקדמות בתוכן על ידי מענה על שאלות שמשולבות בתוכו. אני עושה בו שימוש כאשר יש איזה שהם מאמרים שהם קצת יותר כבדים, יותר מורכבים, מחלקים אותם למנות קטנות.
אוקיי. סתם לקחתי כאן איזושהי דוגמה של מאמר, הם צריכים לקרוא את הפתיחה שלו, ממש לפרק את המאמר למנות קטנות, ואחרי כל איזשהו חלק אפשר להוסיף שאלות של וידוא הבנה. אז פסקה נוספת פירקתי, וכאן רגע עוצרים לשאלה. שימוש בשיטות ההוראה וכולי וכולי, כן או לא. אפשר להוסיף כמה שאלות, ויש כל מיני סוגים של שאלות, אמריקאיות, רברה, נכון, לא נכון, תשובה קצרה וכולי. אז באמת היתרון של השימוש בשיעור מסתעף, הוא לפרק תוכן מורכב יותר, לוודא הבנה, סוג של הערכה מהצוות, תוך כדי ההתקדמות בקריאה. זה מבחינת השיעור מסתעף. טכנית הוא טיפה מורכב לדעתי, אבל ברגע שעושים אותו פעם אחת, מבינים את הרעיון. השיעור מסתעף בעצם גם מאפשר לנו לבנות יחידות של מה שנקרא למידה אדפטיבית. זאת אומרת, נניח, את יכולה להתחיל בשאלה, ובהתאם לתשובה, אז להפנות הלומד ללמוד תוכן א' או תוכן ב'. נכון, בעצם אפשר לכל התקדמות, אתה בעצם בוחר איך הם מתקדמים מאותו עמוד, אפשר להחזיר אותם לעמוד אחר, אפשר להחזיר אותם קדימה, אחורה וכולי, בהתאם לתשובות שהם עונים, אז אתה בעצם יוצר כמה סינריאוז, כמה תרחישים, שהם מתקדמים בהתאם לקצב האישי של כל אחד, לידע האישי של כל אחד. יש לי שאלה, מבחינת השאלות בתוכן המסתעף, ראיתי שיש פה שאלת נכון, לא נכון, יש אפשרות להוסיף שאלה פתוחה או אפשרות לדיון? כן, יש כמה סוגים של שאלות. תשובה פתוחה, אני לא בטוחה, יש תשובה קצרה לדעתי, יש... תשובה קצרה זה תשובה פתוחה, זאת אומרת זה טקסט. לא, כי יש תשובה ארוכה ויש תשובה קצרה שאתה מגדיר לה בעצם תשובה מראש. כן, צריך לראות. טוב, אני לא במצב עריכה עכשיו, אבל יש כאן כן כמה אופציות לשאלות. למיטב זיכרוני, כן אפשר לתת שאלה פתוחה, זאת אומרת שאנשים... שאנשים כותבים טקסט, אבל אז אני לא זוכר איך מתנים על זה את ההסתעפות. אוקיי, אז אלה הסוגי שאלות, יש שאלת התאמה שצריך להתאים בעצם. הנה, יש לך מאמר, זה שאלת פתוחה. מאמר, כן, אז יש גם שאלת מאמר, נכון. יש באמת תשובה קצרה. שאלת התאמה שצריך להתאים מתוך רשימה את התשובה הנכונה, שאלה פתוחה, תשובה מספרית, נכון לא נכון, רב ברירה ותשובה קצרה. אוקיי. פעילות נוספת היא יצירת אגרון מונחים. בעיקרון אגרון מונחים הוא כלי קצת גנרי כזה, יש כאן את האותיות, אפשר להוסיף מונח, אבל כן אפשר לעשות ממנה איזושהי פעילות שהיא באמת קצת יותר אטרקטיבית ואיטראקטיבית לסטודנטים. נתתי כאן כמה רעיונות, למשל תנו לסטודנטים ציון הנקודות על הוספת מספר מונחים במשך כל הקורס. אפשר בסוף שיעור לבקש מהסטודנטים, כל אחד מוסיף מונח אחד שלמדנו היום בשיעור, שימו לב שאין כפילויות וכולי, או להגדיר שקבוצות מוסיפות כמה מונחים ביחד, ולשתף את הסטודנטים בבדיקת ההגדרות, זאת אומרת, הם העלו את המונחים כדי לוודא שהם באמת נכונים, אפשר שיעור לאחר מכן, או להעלות את זה לדיון בכיתה, או גם דיון אסינכרוני, האם ההגדרה נכונה וכולי. אז אפשר להפוך את הכלי הקצת יותר יבש הזה למשהו קצת יותר פעיל. זה באמת, בתור פעילות הערכה מעצב בסוף יחידה, אז אני חושב זה נחמד. אוקיי, יש לנו את רכיב הבוחן, שהבוחן באמת אני רואה שהרוב עושים בשימוש, בסוף הקורס בונים בוחן, והוא פשוט משמש להערכה מסכמת בעיקר. אני כן עושה שימוש בבוחן, בעצם לאורך כל הלמידה, זה לא חייב להיות בוחן עם המון שאלות, אבל בעצם הרבה לא מכירים את כל האופציות של שאלות הבוחן, כמו גרירה על תמונה, שאלות התאמה, קלוז וכל מיני אפשרויות. רוצים בדרך כלל להשתמש באפשרויות הבסיסיות של שאלות אמריקאיות, או כן ולא, נכון, לא נכון, ובעצם לא מכירים את האפשרויות הרבות של הבוחן. אני סתם יצרתי פה איזושהי
שאלת גרירה על תמונה, אז אפשר גם כאיזושהי הערכה מהצוות לסוף השיעור, לתת אפילו שאלת בוחן אחת, למדנו על שמות העצמות, יש לכם עכשיו משימה בכיתה או בבית, לא משנה, לגרור את שמות העצמות למקום המתאים. זה כמובן נותן ציון אוטומטי, בשיעורים, בקורסים שהם מתוקשבים במלואם, אני רואה שזה משהו שהוא מאוד חשוב למרצים, שהבדיקה בעצם תהיה אוטומטית, יש קורסים כמובן מרובי סטודנטים, ואי אפשר לתת כל הזמן מטלות של בדיקה, בדיקת המרצה, אז השימוש בבוחן הוא מתאים מאוד לפעילויות של בדיקה אוטומטית, שהן מאוד מגוונות והן יוצאות מגבולות השאלות האמריקאיות, שבאמת לשם בדרך כלל רצים. יש פה, טל שואלת כמה קשה לייצר שאלה כזאת, את מתכוונת לשאלה שדפנה הראתה של ה... של הגרירה? כן. פשוט מאוד. בוחרים את סוג השאלה, מעלים תמונה, זה שלושה שלבים. מעלים תמונה, מגדירים בעצם... זה שאלת גרירה? זה שאלת גרירה על תמונה. יש גרירה, כן. יש גרירה למיקום ויש גרירה על תמונה. מעלים לכאן תמונה, בשלב השני... מגדירים, האם החלק שאתה גורר, האם אתה רוצה שהוא יהיה טקסט, כמו שאני עשיתי, או תמונות. אני יכולה לשים פה שלד, זאת אומרת, דמות ללא השלד, ונגיד לעשות תמונה של גולגולת, ואז צריך לגרור את הגולגולת למקום המתאים, את התמונה. אז אפשר לגרור או טקסט או תמונה, מגדירים מה רושמים בעצם את המילים, והשלב הבא, בעצם כל הטקסטים שהגדרתם מופיעים כאן בצד, ואתה מגדיר לאיפה הם אמורים להיות. על התמונה, שומר את הפעילות, ואז בעצם זה מוגדר, המיקום שלהם מוגדר. יש חפיפה בין הסוגי שאלות בבוחן לשיעור מסתעף? מה? סליחה, לא שמעתי. יש חפיפה בין סוגי שאלות שיש לי לבוחן לבין שיעור מסתעף? כן, יש חפיפה. אבל אני יכול לבחור כאילו מאותו מאגר שאלות לשניהם? לא, אני לא חושב שאתה יכול להשתמש בשאלות מאותו מאגר שאלות גם לבוחן וגם לשיעור מסתעף, כי רכיבים שונים, יש חפיפה מבחינת זה שסוגי השאלות שיש לך בשיעור מסתעף, יש לך אותם גם בבוחן, אבל בבוחן יש גם סוגי שאלות שאין בשיעור מסתעף. שהן דורשות בדיקה ידנית. כן, וגם האפשרויות של לתת משוב בבוחן הן הרבה יותר עשירות. זאת אומרת, בבוחן זה בעצם, אני חושב שזה כלי שכולם מכירים, אבל בעצם מעט מאוד אנשים משתמשים בכל הפוטנציאל שלו. זה יכול להיות לא רק כלי של בדיקה, אלא ממש... כלי שיוצר הזדמנות ללמידה, היא שאתה נותן שאלת בוחן ואז נותן משוב ומאפשר לענות שוב, בעצם זה אירוע למידה, זה לא רק אירוע הערכה. יש לי שתי שאלות אם אפשר. כן, בבקשה. לגבי שאלת הגרירה, מאוד אהבתי אותה, היא מאוד מתאימה לי לאחד הקורסים שלי. רציתי לשאול האם יש ניקוד חלקי, למשל ראיתי שאת נתת שלוש אופציות לגרירה, נניח והצלחתי הצלחתי באחד ואת השתיים בלבלתי, האם יש ניקוד חלקי, יש דבר כזה להגדיר ניקוד חלקי? בטח, את יכולה לחלק בעצם שכל רכיב מקבל איזשהו משקל אחר של ניקוד. אוקיי, זה דבר ראשון. דבר שני שנתקלתי בקושי, זה שרציתי לקבוע באיזשהו, בבחינה שלי, שסטודנט יכול לענות על הבחינה בעצם מענה מרובה, כאילו כמה ניסיונות מענה, אבל רציתי לקבוע שברגע שהוא מגיע לרף ציון 60, שתחסם לו אופציית המענה לבחינה. וקראתי בכל מיני מדריכים, קראתי בכל מיני מקומות, אי אפשר, גם לא מעקב השלמה, שום דבר לא חוסם את הסטודנט. כאילו אני רוצה שהוא ינסה לענות על הבחינה עד שהוא מצליח, אבל ברגע שהוא מצליח שזה יחסם. את יכולה להגדיר ציון עובר, ואז לכתוב שהציון עובר הוא 60, זאת אומרת ניסיון עובר. הגדרתי וזה עדיין לא עובד. יכול להיות שזה בעיית גרסה, יכול להיות שזה... אבל למה בעצם את רוצה שהוא לא יוכל להמשיך? אני לא רוצה להמשיך, כי אני אגיד לך מה, זה קורס הכרת ספרייה, אנחנו נותנים אותו לאלף
ומשהו סטודנטים. אני רוצה שהם יענו וזהו, ושלא יתחילו להתעסק ב... רגע, אני אשנה פה את התשובה, נראה איך זה ישפיע לי על הציון. אני לא רוצה את זה. ואז הם יתחילו לשתף לעצמם את התשובות, כי אנחנו לא עשינו יותר, כאילו, אנחנו ממש בתחילת הדרך של הקורס במודל, ואני רוצה פחות מעבר מידע בין הסטודנטים, אני מעדיפה כל סטודנט שיתעסק לבד, עד כמה שניתן. אז אני חושב שאת יכולה להגדיר מספר ניסיונות, אבל אני לא יודע אם את יכולה להגדיר באמת שהוא יכול לנסות עד שיש לו 60 ולא מעבר לזה. אני חושב שאולי כדאי שנמשיך הלאה דפנה, כי את רציתי גם לעשות עוד התנסות, אז אולי באמת נמשיך ואז נשאיר בסוף זמן, או שנשאר פה פשוט אחרי, גם אחרי סיום של הסדנה, אם מישהו רוצה לשאול עוד שאלות. תודה רבה. תודה. עכשיו רק עוד מילה אחת לגבי הבוחן, אצלנו הוסיפו השנה אפשרות להטמיע שאלות בוחן. הבנתי שזה גם איזשהו פלאגין או LTI, אני לא יודעת בדיוק, חיצוני, זאת אומרת שאתה לא חייב להוסיף, להקים עכשיו בוחן, כי הקמה של הבוחן בשביל שאלה אחת היא לפעמים קצת מייגעת, אז יש אצלנו אפשרות להטמיע, למשל בדף תוכן מעוצב, בסרגל הכלים, יש איזשהו סימון של הטמעת בוחן, אתה בעצם יוצר שאלה מראש בקטגוריות, ובוחר להטמיע רק שאלה אחת, זאת אומרת שלא צריך להקים בוחן, במיוחד בשביל תרגול אחד. אז זו גם אופציה. אוקיי. פעילות של הערכת עמיתים, אין לי כאן בעצם דוגמה, כי זה משהו שהוא מורכב, הוא מכמה שלבים, אבל ככה מבחינת הרציונל לשימוש בה, זו בעצם פעילות שמאפשרת הגשת עבודות שהסטודנטים בודקים אחד לשני על ידי מכוון שהמרצה מספק, זאת אומרת איך הם צריכים לבדוק את העבודה וכמה נקודות לכל חלק. אז בעצם רציונל לשימוש זה אסטרטגיית למידה שחוסכת זמן למורה, זאת אומרת הוא לא בודק את העבודות שלהם מעבר להכנת המכוון לבדיקה, זה משפר כמובן את הבנת החומר על ידי התלמידים, גורם בעצם לשיפור מיומנויות חשיבה ברמה גבוהה, זאת אומרת הם גם מעריכים עכשיו עבודה של מישהו אחר, הם צריכים לשים לב לנקודות להערכה, הם לומדים תוך כדי על העבודה שלהם, יש כאן בעצם תרומה גם למעריך וגם למוערך. אני ניסיתי לעבוד עם זה פעם ולא כל כך הסתדר לי טוב, בסוף עשיתי את זה בצורה של פורום. כן, זו פעילות שהיא קצת מורכבת, כי באמת היא, יש לה ארבעה שלבים, וכל שלב הוא קצת מורכב מבחינת ההגדרות שלו, וגם עוד איזשהו, זאת אומרת, יש לה המון יתרונות ברעיון שלה, אבל עוד חיסרון שנתקלתי בו, זה שבעצם יש איזושהי אי-קביעות, מה בעצם מרצה עושה ברגע שיש אי-קביעות בציון שסטודנט, שקבוצת סטודנטים נותנים, זאת אומרת, אם יש כמה מעריכים לאותה עבודה, ואלה נתנו 30 לעבודה ואלה נתנו 90, אז יש כאן איזשהו פער שהוא לא ברור, ואז זה מצריך בעצם מהמרצה לגשת לעבודה. דווקא המטרה שלי היא לא מתן ציון, אלא כדי כתיבת עבודה, שהיא תהליך שבו יש למידה גם של איך לכתוב נכון ולהציג את הדברים, אז אני רוצה שהם אחר כך ישפרו את העבודה, והם גם לומדים מעצם זה שהם בודקים עבודות של אחרים. כלומר, שזה תהליך של איטרציות, לא פעם אחת וגמרנו. כן. אני עושה הרבה שימוש בערכת עמיתים, וזה עובד מצוין. ואני גם מוסיף לזה הערכה עצמית, כלומר, הסטודנט מקבל עבודות של עמיתים, וגם את העבודה שלו, וזה עובד יפה מאוד. לשאלה שלך על הפער בציונים, ההפך, אני משתמש בזה, קודם כל אני מרגיל אותם ש... אין מיקי, הייתה מרצה שלי בה. קודם כל אני מרגיל אותם, גם כשאני הגשתי דוקטורט לשלושה פרופסורים מכובדים, כל אחד נתן ציון אחר, כי כל אחד שם דגש על היבטים אחרים, וזה בדיוק היופי בערכת עמיתים, שמקבלים גם את הציון וגם את המשוב, מכל מיני זוויות שונות, כל אחד שם דגש על היבט אחר, והציון הסופי שהוא הממוצע, וסך כל המשובים, זה בעצם המשוב הכי טוב והציון הכי צודק. עכשיו, כשאני בודק את ה... אני עובר על הערכות עמיתים, ברגע שיש פער של נגיד, של מעל 20% בין הבודקים, נגיד מתוך 10, אם יש מישהו נתן פחות מ-8 ואחד נתן 10, אז אני מתערב. יש שם אפשרות מאוד נוחה למודל, שברגע שהמרצה מתערב,
הציון שלו הופך להיות הציון הסופי. כלומר, הציון שלו מבטל את הציון של הבודקים, ואפשר לראות שהציון של הבודקים נמחק, יש לי שם תיבה שאני מוסיף שאני התערבתי, כי היה פער גדול בין הבודקים, אני מנמק את הציון הסופי, והציון הסופי, וככה הם רואים גם שאני בודק אותם. כן, אבל שאתה אומר שאתה מתערב, זה בעצם אומר שאתה צריך עכשיו גם לעבור בעצם על העבודה שלו. לא, ממש לא, כי מה שאני עושה זה, אני מסתכל על הבודק הכי ביקורתי, הרי בסך הכל, גם כשיש פער, אז נגיד על 7 או 8 מתוך 10, כולם הסכימו. הפער הוא שיש נגיד בודק אחד ביקורתי יותר, שהוא הוריד 2 נקודות שאחרים הם לא הורידו. ובעצם אני רק בודק את ההורדת ניקוד של הבודק הביקורתי, ואם הוא צודק, אז זהו זה. כלומר, גם הבדיקה לוקחת מאוד מהר, אני לא בודק את כל העבודה. אני מאוד... הבעיה אצלי הפוכה, הם ניתנו כולם 10, כי זה החברים שלהם. ממש לא. אז אני אגיד לך עכשיו בבדיקה האחרונה שעשיתי, רוב הבודקים נתנו לעצמם ציון נמוך יותר מאשר הציון של החברים שלהם. הם גם יודעים, המודל נותן להם ציון נפרד על המהימנות של הבדיקה, ציון נפרד מאשר על ההגשה. הם יודעים את זה, זה מרכיב מאוד חשוב של המודל. איך המודל נותן ציון כזה של מהימנות של הבדיקה? איך הוא עושה את זה? הוא קודם כל מסתכל על הממוצע של הבודקים, הוא מניח שזו התשובה פחות או יותר הנכונה, הוא מסתכל מי המגיש מתוך הקבוצה שהגיש את הציון הכי קרוב לציון הממוצע הזה, הוא מתייחס אל הציון הזה בתור הציון הנכון, ונותן ומוריד ניקוד בהתאם לגודל הפער בין הציון שאחרים נתנו לבין הציון הנכון. כמובן שכמה שיש יותר בודקים, כל העסק הזה עובד בצורה יותר מהימנה, אני משתמש במינימום בודקים שאפשר, שזה 3 בודקים, ואני מוסיף הערכה עצמית, כלומר כל אחד מקבל שני עמיתים והערכה עצמית שלו. חשוב שהמספר יהיה לא זוגי, לכן 3 זה בעצם המינימום. אני עושה שימוש במינימום, ואני אומר לסטודנטים שיכולתי לתת להם, כמו שהמודל מציע, 5 בודקים, כלומר שכל אחד יקבל 5 עבודות לבדיקה, ואז המחקרים מראים שזה אפילו יותר מהימן מערכה של מרצה, אבל אני רוצה לחסוך מהם הרבה בדיקות, אז הם מקבלים את זה בצורה מובנת. נראה הרמה של הסטודנטים שלך יותר גבוהה מהסטודנטים שלי. אני חושב שזה לא עניין של רמה של סטודנטים, אני חושב שיש פה עניין של חינוך של הסטודנטים. זאת אומרת, אף סטודנט בשנה א' שרק נכנס לאוניברסיטה לא יודע לעשות הערכת עמיתים. לא, זה ברור, אבל... למשל, החשש של הסטודנטים מלהיות ביקורתיים לחברים שלהם, זה בעיה שאני בטוח שגם מיקי נתקל בה. זאת אומרת, לא, צריך... אבל הכל אנונימי. זה דאבל בליינד? הכל אנונימי, אף אחד לא יודע למי הוא בודק, הוא רק מזהה את העבודה שלו בתוך הבדיקה. אני יכול להעיד שכשהם מאוד לומדים איך להגיש עבודות, אחרי שהם רואים את הבלגן של עבודות שאחרים הגישו להם שהם בדקו. זו בדיוק המטרה, שזו תהיה הערכה מייצבת, לא שזו תהיה הערכה סופית. נכון. אז באמת זה נכון שזה גם מה שדפנה הזכירה קודם, ששני הצדדים יוצאים נזכרים, גם המעריך וגם המוערך. הם צריכים הנחיות מאוד ברורות, לרוב נותנים להם איזשהו מכוון מאוד ברור להערכה, כי אחרת הם לא יודעים לפי מה להעריך. ואני חושב שעמית, אתה אולי מדבר על תהליך יותר אינטואיטיבי, נניח, של הערכה על פרויקט, שתוך כדי העבודה נותנים משובים אחד לשני, ואז הפורום זה כלי מתאים. זאת אומרת, אם אנחנו עובדים על פרויקט מתמשך, ואני רוצה כל הזמן לתת משובים הדדיים, אני אעשה את זה עם פורום. אבל אם אני רוצה לעשות אקט יותר פורמלי של הערכה, שהוא יותר מובנה ויותר מביא לרפלקציה יותר עמוקה, אז הכלי של משוב עמיתים הוא כלי מאוד חזק. ומיקי, עוד דבר, אני חושב שהתיאור שלך של איך אתה מתערב, זה קצת מזכיר לי את התפקיד של עורך בז'ורנל.
כן, זאת אומרת, אתה מוציא מאמר לשלושה מעריכים, ואז אתה מקבל את הערכות שלהם, עדיין יש לך תפקיד, אבל זה פחות עבודה מאשר להעריך בעצמך את כל המאמרים. דרך אגב, כעורך אורח בז'ורנל, אני מקבל בסוף לתת הערכה למעריכים. שתדעו את זה, איך זה נראה מהצד השני. כלומר, כל אחד שעושה ריוויו, אני נותן ציון על הריוויו שלו, וזה משמש שאפשר לקח את ההוצאה לאור. ואגב, עמית, אם אתה משתמש בפורום, אתה יכול ללכת להרשאות של הפורום, אני עשיתי את זה הרבה שנים, ושם אתה יכול לתת אפשרות לסטודנטים לדרג, ואז הסטודנטים נותנים ציונים, ציונים מספרים אחד לשני. הבעיה של הפורום זה שזה לא אנונימי. אני אגיד לך, הבעיה עם ציון מספרי, שזה לא פידבק שהוא עוזר לשפר. לא, חייב גם לבוא... ההערה ספציפית של מה הבעיה, זה מה שחשוב. כן. אוקיי, בואו נמשיך. יש לי שאלה, רק אם אפשר, שאלה אחרונה, כן. סליחה, מיקי, גם אני הייתי סטודנטית שלך, ובאמת החוויה הזו של למידת המקום הייתה... כולם היו בנייטו, אני רואה. יש פה לפחות שלושה שאני יודעת עליהם. בכל אופן, החוויה הייתה מאוד מאוד טובה של הלמידה. העניין הוא שכשאנחנו באנו להדריך את המרצים, איך לעבוד עם הכלי הזה, זה היה מורכב, עד מורכב מדי, עד שבאמת בסופה של ההדרכה כמעט לא נשארו בזה, ולדעתי גם לא כל כך יישמו בפועל. מבחינת היישום של הפעילות הזאת, האם הרבה מרצים יכולים לעשות בזה שימוש? כי לפי מיטב הבנתי הוא מורכב מאוד. את צודקת לגמרי, זה פעילות מורכבת. בעיניי היא פשוטה, כי אני מכיר אותה, אבל אני יודע שמרצים נמנעים להשתמש בה, ויש תמיד כמה שמנסים והם צריכים ליווי שלי. אני פשוט מלווה אותם, שאני בשנייה אחת מסביר להם איפה ללחוץ וזה. כשעושים את זה בפעם הראשונה צריך ליווי. זה בטח מאוד תלוי בסוג התואר, כי אני מלמד בהנדסה, אז בהנדסה אין להם כמעט עבודות של כתיבה, אין להם שום התנסות בזה. לעומת זאת, אני רואה אצל אשתי בעבודה סוציאלית, אז הם מההתחלה צריכים לכתוב עבודות שהדברים האלו רלוונטיים עבורם. אני משתמש באחות המתאים, אחות אמיתיים, החל מסייעות לגננות שנה א', ועד לתואר שני בטכנולוגיה בחינוך, ואני לא רואה כאילו הבדל גדול, זה עובד יפה. המודל, המכוון שהמודל שם, זה לא מכוון, הוא קורא לזה אמת מידה, זה בעצם מכוון נפרד לכל סעיף. אם העבודה שהסטודנט מגיש, יש בה ארבעה סעיפים, נגיד ארבע סעיפים, לכל סעיף יהיה את המכוון שלו, ואז זה מאוד מכוון אותו, מאוד מכוון אותו לאיך לתת ניקוד, ככה שהניקוד יהיה מהימן, ואתה יודע, תמיד שעושים בפעם הראשונה, אתה רואה שאלות מהסטודנטים, או דברים שלא ברורים, בפעם הבאה אתה תמיד יכול לשפר את זה, ואחרי שעושים את הפעילות כמה פעמים, היא הופכת להיות מאוד מקצועית, מאוד עובדת יפה. אני חושבת שהוא התכוון אולי מבחינת סוג המטלה שאתה מגיש בעצם כסטודנט, שבמקצועות אולי של הנדסה וכולי, זה באמת יכול להיות פחות מדהים. ואז יש סטודנט, אבל הם אף פעם לא כתבו עבודה קודם, אז הם כמו סייעות בשנה ראשונה, ולא כמו סטודנט בשנה שלישית מבחינת היכולות האלה. אני חושב שבאמת, בואו נחזור לסכם את הדיון, כי אני חושב שדפנה פתחה את זה בזה שהיא לא מראה דוגמה של הפעילות הזאת, כי זו פעילות יותר מורכבת, גם מבחינת הסטודנטים, גם מבחינת הניהול של הפעילות שלי בזמן אמת, וגם מבחינת ההכנה שלה, ואולי ההמלצה פה היא, אם אתם רוצים לנסות לשלב הערכת עמיתים בקורס שלכם, אז פעם הראשונה תבקשו ממישהו שכבר עשה את זה, לתת לכם איזושהי חונכות קטנה. או אולי סדנה של מיקי? טוב, אנחנו נדבר עם מיקי על זה, יכול להיות שאנחנו נגייס אותו לעניין. תודה. טוב, okay. נמשיך. כן, אחרי הדיון הסוער בערכת עמיתים, אנחנו עוברים בעצם לדוגמה האחרונה ולהתנסות האחרונה, אנחנו כבר מתקרבים לסוף. אז אוקיי, רכיב H5P, אני רואה שבאמת רובכם מכירים והתנסיתם. זה רכיב שאני מאוד אוהבת. יש לו את היתרונות והחסרונות, דיברנו פה על החסרונות מבחינת העברית. תכף אני אראה לכם דוגמה שגם אחר כך אתם תלכו ליצור.
אבל H5P בעצם כולל המון פעילויות למידה שהן יותר משחקיות, הן יותר נחמדות גם ויזואלית וגם מבחינת איך שהן פועלות. ברגע שאני מוסיף את הפעילות והמשאב של H5P, נפתחת לי כאן רשימה של כל הסוגי תוכן שאפשר להוסיף. אנחנו רואים גם באמת גם מגוון פעילויות וגם יותר משחקיות, משחק זיכרון, הדגשת מילים, למצוא את ההוטספוט, קוויזים, יצירת ציר זמן, שאלות נכון לא נכון, מידע על גבי תמונה, העלאות של הקלטת אודיו, אז באמת אפשר לשלב בכל תוכן שהוא, אפשר ליצור אותו פה, תוכן כבד יותר, מורכב יותר, יבש יותר, גם אפשר לחשוב בעצם איך להוסיף לו חיים ופעילות דרך אחת מהפעילויות האלו. אז יש לכם את הרשימה. מה שמאוד נחמד זה שכל רכיב בעצם שנכנסים, בדיטיילס יש לכם גם דוגמאות, קונטקט דמו, יש גם דוגמאות של מה בעצם אפשר ליצור בפעילות הזו, וגם יש מדריך, בדרך כלל גם כתוב וגם מוקלט. אז זה מאוד נחמד ללמוד, וברגע שאתה יוצר פעילות אחת או שניים, משני סוגים, אתה כבר קולט את הרעיון, ושאר היצירה של הפעילויות היא, בעצם ממשיכה באותו סגנון. אני אתמול ניסיתי ליצור תרגיל ב-H5P, ולא נותן לי לעשות יותר משאלה אחת, מכל אחת מהאופציות. אני צריך לבחור אולי באופציה של יש שם גם שאלון וגם קוויז, ואז אפשר להוסיף כמה שאלות. אני לא יודע איזה פעילות הוספת, אבל יש בעצם פעילויות של שאלות שאתה יכול לבנות רצף של שאלות, כמו הקוויז למשל. יש, יש, יש גם שרק אפשר, רק נותן שאלה אחת ולא יותר? כן, כן. זה נכנס לציוני, כרכיב ציון במודל? כן, כן. זה נכנס לחיווי ציונים, כן. אולי לשאלתו של יוסף, אפשר לשקול את האינטראקטיב בוק. אני יודע, אמרתי את זה לפני, אבל לבנות שם איזשהו אוסף של שאלות, או משהו מן הסוג הזה. כן, אבל לדעתי אם הוא בוחר מה סוג שאלה שאפשר רק אחת, אז הוא יצטרך כל פעם להטמיע שאלה. אז כן, עדיף לבחור למשל את הקוויז, ואז הוא יכול ליצור כמה סוג. יכול להיות, נכון. רק להגיד למי שלא ראה בצ'אט שאנחנו טיפלנו בבעיה שהייתה קודם, זאת אומרת, עכשיו באמת יצרנו, הפכנו את כולכם למורים, ואז להתנסות עכשיו כולכם יכולים להתנסות בתוך המודל של מיטל, ובאמת יכול להיות שחלק מהשאלות האלה ייפטרו בהתנסות. אוקיי. אז בעצם מה שאתם הולכים להתנסות, אני אראה לכם דוגמה, זה ביצירה של סרטון אינטראקטיבי. כאן באוניברסיטה יש לנו את האולפן האקדמי, שאנחנו בעצם מצלמים פה הרצאות מרצים עבור קורסים מתוקשבים, וכדי שההרצאות האלו לא יהיו רק הרצאות של צפייה פסיבית, אנחנו בעצם משלבים עליהם פעילויות, אם זה ב-H5P, השנה גם הוספנו את אנוטו למודל שלנו, ובעצם הופכים את הצפייה ליותר אינטראקטיבית. אז אני אשתף אתכם פה בדוגמה, זה לא סרטון של אחד המרצים שלנו כמובן, כי אני לא מסתבכת פה עם זכויות יוצרים וכולי, אבל לקחתי כאן איזשהו קישור מיוטיוב של הרצאה בנושא חינוך, Physically Active Learning, הרצאת TED, ובעצם אני העליתי אותה למודל ושילבתי בעצם כל נקודה, העליתי אותה דרך ה-H5P, תכף אני אסביר איך, ובעצם כל הנקודות האלו לאורך הצפייה, הן מראות שיש כאן איזושהי פעילות, אז הסטודנט רואה את זה כמו שזה, אני לא משתפת את הסאונד, אני לא יודעת אם אתם שומעים או לא, כדי שלא. אוקיי, אז בעצם אפשר להתחיל צפייה בסרטון, זה יכול להיות שוב הרצאה של מרצה או כל סרטון מידע אחר שאתם לוקחים, באיזשהו מכוון שמתחיל אותו בעצם מה הם צריכים לקחת מההרצאה, אפשר לעצב את זה, אני לא הצבתי את זה, אבל תחילת הצפייה חשבו מהו המסר העיקרי בהרצאה. אז איזשהו מכוון לצפייה מודרכת, אפשר להוסיף את זה לאורך הצפייה, נקודת פתיחה שממנה חשוב לכם שהסטודנטים יצאו לצפייה. אז הסרטון בעצם עוצר, הגדרתי שהוא עוצר, הם קוראים רגע את המסר, לוחצים פליי להמשך, ממשיכים בצפייה, אני מריצה את זה כמובן, עד שהם מתקרבים לשאלה הבאה. בעצם אפשר להוסיף כל מיני סוגים של אינטראקציות, תכף אנחנו נראה. אוקיי, הסרטון נעצר, נפתח לי כאן קליק, ענו על השאלה, קופצת לי השאלה, אוקיי. עכשיו גם שוב פה העברית-אנגלית, קצת צריך לשחק עם זה, זה החיסרון של ה-H5P. אז בחרתי כאן בשאלה אמריקאית, מדוע ילדים עדיין לומדים בישיבה? מקבלת חיווי, נכון, לא נכון, אני יכולה להגדיר
האם אני רוצה ניסיון נוסף וכולי, גם כאן אפשר לשחק עם ההגדרות, וקונטיניו, נמשיך בצפייה. עוברים לשאלה נוספת. אוקיי, והפעם בחרתי שהשאלה תיפתח לי על כל המסך, אני יכול לבחור אפשרות של פוסטר או של הפופ-אפ הזה. שאלת נכון, לא נכון, בדיקה. האם אני רוצה לצפות בתשובה הנכונה, לנסות שוב, או להמשיך בסרטון. אז בעצם לאורך כל הצפייה בסרטון, שיבצתי שאלות, כמובן שזה לא תמיד מתאים, אולי מתאים רק בסוף לסיכום הסרטון, לפעמים זה גם פוגע בעצם ברצף הצפייה, צריך לחשוב איך זה, איך נכון וכמה נכון. משימה נוספת של גרירת מילים, שימו לב שגם זה קצת פה נוטה לשמאל, אבל זה פה השלמת משפטים. גם בעקבות המידע בסרטון, גורר, בודק, מקבלת חיווי, רוצה לראות את הפתרון, רוצה לנסות שוב, או שאני ממשיכה. ואיזשהו שאלת סיכום. אז בעצם הוספתי פה כמה סוגי שאלות שתראו מה ניתן לשלב. אוקיי, ויש פה אפשרות של סאמרי, בעצם לבחור את המשפט הכי נכון, בחרו את ההצהרה הנכונה ביותר לפי ההרצאה. זה בעצם איזשהו סיכום של, של תוכן ההרצאה. בשורה התחתונה, מה הנכון? אוקיי, וכאן בעצם הצפייה נגמרת, וזה מאוד ברור לסטודנט, זה בעצם נותן איזושהי הערכה מהצוות לסטודנט, לראות שהוא באמת הבין את התכנים במהלך הצפייה בסרטון. אוקיי, אז ים... פה אולי חשוב לציין, כאילו יש באמת מחקרים שמראים שבזמן צפייה בסרטון, ופעילות מאוד פסיבית, הקשב שלנו יורד מהר מאוד. אחרי 3 דקות בערך ירדנו לחצי, ואחרי 7 דקות אנחנו כבר לא שם. אז בעצם בזה שאנחנו משלבים הפעלות תוך כדי הצפייה, אנחנו ככה מקפיצים חזרה את הקשב. אוקיי, אז דפנה, סליחה, תוכלי להגיד כמה מילים על היתרונות של H5, זאת אומרת, השוואה מסוימת בין הנוטו, אני יודע שזה חדש אצלכם לבין H5P, מה? H5P מכיל המון אופציות לשילוב על גבי סרטון שלא נמצא בהנוטו, זאת אומרת, כרגע נגיד שאלות, השאלות שניתן לשלב על גבי סרטון בהנוטו, הן שאלה אמריקאית, רב ברירה ונכון או לא נכון. אלה 3 סוגי האינטראקציות מבחינת השאלות שאפשר לשלב, H5P, תכף תתנסו ותראו, נותן לפחות 10 סוגים שונים של, של פעילויות. אני מכיר את H5P, אני שואל בעיקר למה ללכת לאנוטו, זה כוונת השאלה. מה היתרון באנוטו? אנוטו הוא יותר בשביל לאפשר דיון מעל הסרט. זאת אומרת, העניין של השאלות באנוטו זה יחסית חדש, אבל הפונקציה המקורית שלהם זה שאתה יכול בכל נקודה בסרט לפתוח דיון. וזה ב-H5P, אני לא חושב שאפשר, נכון, דפנה? הנוטו מאפשר באמת צ'אט של הסטודנטים על גבי הסרטון, מתוך שאלה לדיון שאתה מעלה, ומה שקיים גם בנוטו שאין ב-H5P, זה שבעצם הסטודנט יכול ליצור מחברת סיכומים תוך כדי צפייה בסרטון. זאת אומרת, נפתח לו הסרטון, לצד הסרטון נפתחת לו מחברת, הוא מקליד את הסיכום שלה של הסרטון, והוא יכול לייצא את זה לקובץ אקסל או וורד, שזה יתרון מאוד גדול, כי אם בכיתה אתה רגיל לשמוע את המרצה ולסכם, שאתה צופה בסרטון קצת יותר מורכב לך, אתה כל רגע צריך לעצור, לכתוב רגע במחברת, אז האפשרות הזו של מחברת סיכומים לצד הסרטון, היא גם תוספת מצוינת. אז אני בעצם מג'נגלת בהתאם לצרכים שלי, בין השימוש בנוטו לבין השימוש ב-H5P, בהתאם ליתרונות או לחומרים שאני צריכה, לקבל מכל אחד מהם. עכשיו, H5P, אם אתה מעלה לשם סרטון, אז הנוטו מתלבש גם עליו. אז בעצם אפשר לשלב גם את שניהם. זאת אומרת, לעלות okay, סרטון ל-H5P, והנוטו מתלבש גם. הנוטו שולח ציונים למודל? הנוטו כן, הנוטו יש בו סטטיסטיקות רציניות, שעוברות למרצה על כל הפעילות של הסטודנטים. מי צפה, עד מתי צפה, מתי הפסיקו את הצפייה, כמה הגיבו בצ'אט, כל פעילות סטודנט בעצם עוברת לסטטיסטיקות בנוטו. תודה. אז נמשיך להתנסות? כן, אוקיי, אז אנחנו עוברים להתנסות האחרונה בעצם לפני הסיום, אז כמו קודם אני אחלק אתכם אקראית לחדרים,
נקצר אולי קצת את זמן היצירה, נראה בהתאם כמה תצטרכו. אז בעצם רציתי שתתנסו ביצירת סרטון אינטראקטיבי, אתם יכולים כמוני להיכנס ליוטיוב, להעתיק משם קישור, וכל קבוצה תעלה פעילות. אם אתם בחדר אחד, אז אתם תעלו את הפעילות שלכם, בעצם תיצרו אותו, תוסיפו את המשאב לתוך החדר שלכם במודל. בתוך המודל יש לכם בעצם מדריכים כתובים. אוקיי, אז יש כאן ברובריקה הזו חומרי הדרכה של H5P. יש כאן גם מדריך כתוב וגם מדריך מוקלט של איך בעצם אני יוצר סרטון אינטראקטיבי. התוכנה מאוד אינטואיטיבית, אז זה לא מאוד מסובך, אתם יכולים גם לשחק איתה סתם לראות בעצמכם, אבל יש לרשותכם כאן שני מדריכים כתובים, אז תוכלו לעשות בהם שימוש. אחד מצולם, אחד כתוב. אז שוב, אם אתם התחלקתם ואתם בחדר אחד, תיכנסו בבקשה לחדר אחד ותוסיפו את הפעילות שלכם, כמובן במצב עריכה, תוסיפו את הפעילות שלכם בתוך החדר. אז בעצם אתם תתבקשו לחשוב שוב בקבוצות שלכם בחדרים על איזושהי פעילות, אם יש לכם סרטון שאתם מכירים, שאתם רוצים לבחור או סתם משהו אקראי מיוטיוב, ולהתנסות בעצם בשילוב אינטראקציות על גביו. אחר כך נראה דוגמה אחת או שתיים ונסכם את הסדנה. שאלות לפני שמתחלקים לחדרים? אוקיי. אז אני אחלק אתכם עכשיו לחדרים, אתם, אוקיי, שלושה. את מחלקת לחדרים בזום, מה הקשר בין זה לבין החדרים במודל? מספר החדר שלכם בזום זה מספר החדר שאתם מעלים אליו את הפעילות שיצרתם בקבוצה. אם אתם בחדר אחד בזום, אז אתם נכנסים לחדר אחד במודל ואליו מעלים את הפעילות. אוקיי. סליחה, ברשותך, אני אמרתי לך, יש לי שני משתמשים, מחשב וטלפון, אני יכול ששניהם יהיו באותו חדר? כן, ארווה, נכון? ארווה, באנגלית ובעברית. אוקיי, אז אתה בכלל, סיבכת אותי. כן, אני מצליח לעשות את זה. הנה, אני רואה אותך בסדר, אז בחדר 6, בחדר 2, אוקיי. אז כמה זמן את רוצה לתת להם או שנראה איך זה זורם? דפנה? את במיוט. סליחה, אני אומרת שבסביבות רבע שעה אולי, כי אני רואה שאנחנו כבר חורגים. כן. נעבור ביניהם ונראה. בסדר, אז נתחיל לעבור בין החדרים ונראה איך הם מסתדרים. כן, אני רואה רגע שיש פה מישהי, כן, קצת מצמצמת חדרים, כי אני רואה שיש פה חלק שנשארו לבד. אוקיי. טוב, אני אתחיל לעבור בין החדרים, אני נכנס לחדר אחד.
מה את עושה פה, מים? אתם בהרצאה? מעריצים שרופים. שומעים אותי?
טוב, אנחנו מתחילים עכשיו לחזור למליאה, אז כמה שניות כולם יחזרו מהחדרים. אוקיי, הנה האחרונים חוזרים. זאת הזדמנות להגיד דפנה כבר עכשיו תודה על הסדנה, המעשירה והמלמדת. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לך על השאלות וההשתתפות. בשמחה, כן. אני, חלק מן השאלות, מה שנקרא, נכתבו בדם, בעיקר של מרצים, אבל כן. לגמרי. זה הדם שלנו בסוף. בסוף הדם הוא אותו דם, כן. נכון. בסדר. אוקיי, אני רואה שכולם חזרו למליאה, אז אם יש ככה, אנחנו קצת חורגים מהזמן, אז אם יש מישהו שרוצה לשתף בפעילות, או רוצה לשתף, ראיתי שחלקכם הכירו כבר, אז קצת הדריכו את האחרים בחדר, אז היה נחמד לראות, וכמובן כן. משתפים תוצרים תוך כדי, מייעצים ומדריכים, אז אני רואה שכולם הרוויחו מה... גם מהעבודה בחדרים. יש מישהו שרוצה... נראה פה משהו להשתלט? לא, סליחה, כאילו כביכול, שנייה. אני מפסיק, ואחרי זה מבקש, אם אתם רוצים שאנחנו נציג. אה, בוודאי, בוודאי. עשיתי הפוך. אז בואו נעשה את זה. הנה פה. מצאנו סרטון כזה ביוטיוב. כמובן הגדרנו אותו, ומצד ימין אפשר לראות, מה שבטוח שהזום לרוב מפריע בראייה. נתנו שאלה מצד ימין, ובואו נריץ את הסרטון, כך שהסטודנט מתבקש לענות כאשר הוא רואה את הסרטון, איזה סוג מחבר שיש. אז יש שלושה תשובות, הוא צריך לבחור אחת מהן. וזה הופיע בחלק הראשון של הסרטון, אז פה לוחץ למשל על התשובה המשולב, ומקבל את הציון. מעולה, כמובן שאם אתה לוחץ דאבל קליק על השאלה, שאתה במצב עריכה, אתה יכול להרחיב בעצם את המסך, שיראו את כל השאלה ב... אתה עכשיו במצב הצגה, אבל כשאתה עורך את השאלה, כשהיא מופיעה לך על גבי הסרטון, אתה לוחץ על הדאבל קליק, ויכול בעצם להרחיב את החלון של השאלה, שלא תצטרך לגלול למעלה למטה. שהיא תוצג בעצם במלואה. טוב, ניסינו, אבל הבעיה ש... לא, מעולה, מעולה, השלבתם עוד איזושהי אינטראקציה? אני מפסיק שיתוף. תודה, תודה על השיתוף. איך היה לבנות את זה? קצת בסדר, אבל בסדר, זה צריך עבודה, צריך לבחור סרטונים גם מתאימים לזמנים קצרים. על מה שהכלי הזה יעבור. נכון, זה בלי קשר ללמידה מתוקשבת, כדאי לבחור סרטונים באמת מצומצמים בזמן. כמו שאמרתי, באמת, כמו בכל כלי בעצם, פעם ראשונה שאנחנו בונים את התרגול, הוא כמובן מסובך, אנחנו לא מבינים נגד מי, אבל המדריכים ב-H5P הם מאוד ברורים, מפורטים, יש מדריכים מצולמים, וגם ברגע שאתה בונה פעילות אחת ב-H5P, אתה כבר תדע איך לבנות את רוב הפעילויות האחרות. זאת אומרת, הן בנויות אותו דבר. דפנה, ה-H5P מדבר עם ג'וב? אם ה-H5P מדבר עם ג'וב, האמת שלא ניסיתי את זה, כי הג'וב בעצמו אפשר ליצור על גביו פעילויות אינטראקציה של, של שאלות ותרגילים, ויש גם בעצם תרגילים מוכנים. ריאטה לא נראה לי, כי אי אפשר להוריד את הסרטונים של ג'וב. אפשר רק לעשות אמבד בתוך... אי אפשר, הג'וב זה מאגר סגור, אנחנו לא יכולים לערוך אותו. אוקיי. מישהו עוד רוצה לשתף או לשאול? אוקיי, בסדר, אז הסתובבתי ככה בין החדרים, נהניתי מהשיחות. אז אנחנו בעצם מגיעים כבר לסוף הסדנה שלנו. אני אשתף רגע את סוף המצגת. אוקיי. אז תודה רבה לכל אלו שהשתתפו, תודה רבה לכל אלו שנשארו עד הסוף.
נהניתי ככה מאוד מהשאלות ומהשיח, וגם אני למדתי המון, ונעשתה פה למידת עמיתים לאורך כל הסדנה. אם יש עוד שאלות שאתם רוצים לשאול, אתם מוזמנים, ואני אשמח שתמלאו סקר אנונימי קצר, הוא נמצא במודל גם במבוא, הפעילות האחרונה במבוא, הוא נקרא שאלון סיכום סדנה, שלוש שאלות קצרות, אנונימיות על הסדנה. אנחנו מוגדרים כמרצים, ולכן כדאי אולי דווקא. אתם יכולים לענות עליהם בתצוגה מקדימה. בתצוגה מקדימה זה, אוקיי. כן, אני אכנס למודל. הזדמנות גם לומר תודה לאישי, אישי ואפרת ממיטל, שעזרו לי להכין את הסדנה וליוו אותי, אז המון תודה. אני אעבור רק למודל להראות לכם. אז במודל בעצם ביחידת המבוא, הפעילות האחרונה שאלון סיכום סדנה, אז כתוב כאן, מורה יכול לצפות בשאלון על ידי בחירה בתצוגה מקדימה, גלגל השיניים, תצוגה מקדימה, ואני אשמח אם תענו, המענה, כמו שאמרתי, הוא אנונימי. מישהו רוצה עוד לשאול שאלה? ישי, אתה רוצה לסכם? אני קודם כל רוצה להגיד לך המון תודה. באמת, אני חושב שהייתה סדנה כיפית ומלמדת. אני חושב שגם באמת התגמת את הלמידה הפעילה והתגמת שימוש במודל לא רק ככלי אסינכרוני אלא גם ככלי סינכרוני, זאת אומרת זה בעצם מראה לנו שאנחנו יכולים להשתמש במודל ללמידה פעילה גם למשל בהרצאה בכיתה גדולה, ואני חושב שהיו דיונים מאוד מעניינים למשל בקבוצות שהייתי נניח על ההבדל בין הלוח פתקיות של מודל לעומת פאדלט והשימוש שלהם, גם הדיון שעלה פה על ההבדל בין נניח H5P לאנוטו, דיון מרתק. אז תודה שפתח לכולנו הזדמנות ללמוד יחד, וכמובן תודה לכל מי שהגיע היום, ונשמח למשובים שלכם, נשמח לראות אתכם בסדנאות הבאות שלנו ובפעילויות של מיטל בכלל. תודה רבה, היה מאוד מעניין, מעשיר, תודה רבה, היה מצוין, תודה. דפנה, אני יכול לשאול אותך שאלה? בטח, כן. אני סוגר את ההקלטה, מי שרוצה להישאר, אנחנו משאירים את...